Started streaming. מה קורה עם עינת? אלה לא לא מגיע. מגיע היום. היי, לא מגיע היום? לא, בגלל זה לא אצל פה. מגיע היום. אוקיי, אז גם מופיע. אוקיי, אז let's go. רגע, רגע. שלום, שלום אלה עם קרחת. מה? שלום אלה עם קרחת. אוי. שלום אלה עם קרחת. תדע לך שאתמול אלה דיברה מלא, מלא, זה היה מדהים. לא חושב, אני חושב ששמעתי אותה בכל המשחקים, בכל המשחקים מוציאה כך הרבה מילים. איך זה קרה? איך זה עבד? היא התחילה עם הדמות של סחר. כן, האמת שאנחנו לא יודעים איך זה קרה, היא פשוט הצטרפה לקבוצה שזה לא הקבוצה המקורית שמשחקת בה בדרך כלל, כי יש ליול שתי קבוצות, והדמות שלה מהקבוצה היא ביקרה את הקבוצה השנייה, ואז היא פשוט התחילה לדבר. אנחנו לא בטוחים איך זה קרה. אלה שאלה אותי אם היא אמורה להגיע ביום שלישי, ואני עם ארבע אימיילים, טלפון וכן, כן, כן, בסדר. אהה, כן, עכשיו זה מסביר את מה שהיא ענתה לי, למה היא שם. כן, זה מסביר את הצורה שבה היא ענתה לי למה היא שם. אבל האמת שזה יסתדר, זה יסתדר מעולה. אוקיי, אז חבר'ה, בוא, בוא. כן, כן, יאללה. אני מוכן, אתה מוכן? אני מוכן. אני איתך לשיר עכשיו, אני לא יודע, אני לא מוכן. אני לא יודע למה שניכם יש דמויות עם אותו שם. מה? מה קרה לקיירו ואברוס? למה שניכם מוכן? נראה לי שזה התור של אלה לספר לנו מה קרה בפרקים הקודמים. אני לא יודע למה אנחנו לא בטרן אורדר. בגלל זה היא לא הגיעה. אתה לא בטרן אורדר כי אתה לא במפה הנכונה, כי אתה שחקן ולא דיאם. אמת. טוב. דיאם. אז כן. אתה מבין לדוגמה אלה מיואל ואלון הם כן רואים את המפה הנכונה. אני אפילו רואה את האינישטיב של מי שנמצא בג'י-אם לב. היי, אני דיאם, אני רצתי להם הרפתקה מטורפת. הם נלחמו בשלוש... כן, בואו נתחיל לרן. היפים. לרן שנטענת עם את המפה שתיקח לנו רבע שעה להתען. אוקיי, ובינתיים שמישהו יגיד לי מה קרה פעם הקודמת. כסחו אותנו. בפרקים הקודמים, אבו, ראה חבורת פייל אוף בונז מתקרבת אליו. החליט לבזבז קסם דרגה 4 כי בא לו הייתה מאוד טיפשית מצידו ואז שיר אמרה לו אברוס, אבל למה אנחנו לא עושים בלנדר? ולמי שמכם לא מכיר, בלנדר זה וול אוף פורס יחד עם קוראים הקסם השני? סטורם ספיר סטורם ספיר ביחד, ואז אברוס קלה אותם ואז התחיל לקרוא בספר שלו והכל היה טוב במבוך של המד מייג' ואז הוא מתי שחליטה לי. עד שהגיע הבוס של הקומה והתחלנו ללכת איתו מכות וזה לא הלך משהו. לא, כי... הוא עם חצי חיים, אנחנו... אברוס נפל פעמיים, הפיילוס בונד מסתובבים חופשי. קיירו עם HP 1, לאף אחד אין יותר... אברוס עם HP 10. הכל... יש לי 10, כן? אני בסדר. מעולה. אחר כך מסתדר. טכניקלי. מה? טכניקלי, לי יש הרבה לחשיב על זה. ושיר די בנייה, אם אתה מסתכל במושגים של HP. ולריג'ינג מינק, ראי, אתה לא ריג'ינג מינק, אתה צל, שונה את השם בדיסקורד. כן. צל, איפשהו בצללים, כמו תמיד, בוחן מה קורה באזור, קרת הקומה. אני פשוט שמתי את המקום בבריל. הדבר שקרה זה ש... שיר במהלך הרבה מאוד זמן צעקה לה מה? אני לא שומע, יואל אני לא נותן לך מזוויע היום כן, כנראה כן, תנסה לחבות את המצלמה אולי אתה נוריד את כמות התעבורה אצלך עכשיו תנסה לדבר אתם שומעים אותי עכשיו? עכשיו יותר טוב, כן, כן, הרבה יותר טוב. ירדתי מ-5,000 ל-1,100. איבדנו חשוב.
5,000 למה? זה עוד ברור, יש לך עוד זה, אבל עכשיו זה עוד ברור. זה שיפור. כן. כן. טוב, בנוסף... זהו, אנחנו עכשיו... שכחת שהדראו ששחררנו הציגה התנהגות מאוד מאוד לא טיפוסית לדראו כאשר היא... נכון, הדראו התחילה לבכות, שזה מאוד מוזר. לבכות על דראו זכר עוד, שזה התנהגות מאוד לא טיפוסית לדראו שלו. אז משהו לא תקין מבחינת המצב הנורמלי. ושכחתם שבסוף הסשן צל פשוט בא, נתן כיף ל... לחברה החדשה שלנו כאן בקבוצה והחליף אותה. אמבריל, אמבריל. אמת. הם הנדוויבינג. מה זה? הוא עשה סוויץ' טלפורט, אם אתה מכיר את הלחץ. הם הנדוויבינג. זה סוויץ' טלפורט. אוקיי. זה כי אברוס חתר לעשות גייט לבלק סאפ, והבלק סאפ אומרת, הבינה את זה, ואמרה לו מה המטומטמים האלה רוצים, ועשה סוויץ' טלפורט בין אמבריל וצל. רגע, אבל לא אמרנו לאיראן שרצינו לעשות גייט כדי להביא את בלאקסטאפ. שקלנו את זה. טוב, אז צל נמצא שם, עם כל הפלאגן הזה סביבו. הלו? הלו? אני מניח ששומעים אותי. אתה לא חשוב. אז צל עומד שם, המצב שאתה רואה מסביבך, אם יש לך איזה שם שאלות או הבהרות לפני שאנחנו ממשיכים תורך? יש לי שאלה, אפילו כמה שאלות, בבקשה, בהתחשב בזה שאיכשהו נפלתי לתוך תורך, מה אתה עושה? רגע, מה קורה פה? מי נגד מי? מי הבוס? היצור הגדול שנראה כמו הקרב? אוקיי, סבבה. תשלח את התמונה, הוא לא ראה אותו. כן, תשלח את התמונה שוב. אני עושה רגע את זה רק כדי פיזית לראות אותו, לראות כמה חיים יש לו. יופי, תודה רבה. בינתיים תגידו לי, מה הלך הדברים של הקבוצה? אתם רוצים לברוח? אתם רוצים... הלך של הדברים זה שהיירו ואברוס צריכים לזוז לסייף ספייס לקרב. בידנייט ושיר יכולות להתנהל בהתקלות מול היצור הזה, וכל עוד יש לנו דרך לשמור על אברוס וקיירו בטוחים, תוך כדי שהם יהיו עדיין אקטיביים חלקית, אנחנו יכולים להמשיך. אם אנחנו בורחים, שאלה מה צל חושב שהוא יכול לעשות, והבור פתוח ליד קיירו. Okay, אני מזיז את עצמי רגע כדי להבין מי נמצא סביבי. אני רואה פה את מידנייט, אני רואה פה את אברוס, ואני רואה נמצא פה את קיירו. הבור נמצא פה. הבור נמצא שם. סבבה. פתוח. טוב, שסימנתי בלבן. אוקיי, טוב לדעת. איראן, can we say that my boots of speed are clicked? לא. אוקיי. ואתה לא רוצה להתאפס על ידי העצמות כאן. כן, אברוס אומר לך, אני הולך to get out of, כאילו אני הולך להתרחק ממש בתור הבא לכיוון שיר. אתה הולך להתרחק לכיוון שיר בתור הבא. יש לי את המטטה, אז אני יכול לעוף בתור הבא. מה הגובה של הפייל אוף בונס? בסופית. אני גם אזכיר לכם פייל אוף בונס, למי שצריך לזכורת. מה שאני רוצה לעשות את הדבר הבא. אוף. כן, אנחנו מקשיבים לדבר הבא. זה יפהפה למען האמת. אני רוצה בבקשה לעשות את הדבר הבא. בתור האקשן שלי אני רוצה בבקשה לעשות דיסינגייג'. אוקיי. בתור המובמנט שלי אני רוצה את שלושת האנשים שסביבי להכניס לתוך הבור. גם עם המהירות של מנק זה שלושה אנשים למקום כזה, זה נראה לי קצת מוגזם. למה? 10 פיט? 10 פיט?
עדיין, זה מבחינה הגיונית. זה פשוט, יד אחת תופסת מישהו אחד, יד פנייה מישהו שני, רגל בועטת את השלישי פנימה. יש לו מספיק סטרנט לזה. נראה לי קצת אביוס של ה... נראה לי קצת אביוס של ההרשאה להזיז אנשים אחרים שלא מתנגדים. תטפל בהם, אני בורח. לקח אחד בכל יד, כמו גרב. תטפל בהם, אני יכול לברוח. זהו, אני מוכן להסכים, אני מוכן להסכים לזה שצל עם הכוח שלו ושני אנשים שלא מתנגדים. אני עומד לחטוף, אתה קובע קטון אותי אחד משמבלינג. בונס, אני מקווה שהעולם ישרוד. I click my boots of speed. אני אשמח כבר מעכשיו לקבל את התקיפה ממנו. שנייה. לא, ביטל. אגב, disadvantage, כן. boots of speed. אני רק רוצה לוודא שאתה לא משתמש בבוטס אוף ספיד ובוטס אוף אלוונקיין בו זמנית. לא, אני לא. אוקיי. אני לא. זה בונוס אקשן. any creature with opportunity attack is disadvantaged. Yes. אוקיי. אז הוא יעשה סלאם עליך. יופ. אוקיי. אני רוצה בבקשה להכניס את קיירו ואת מידנייט לתוך הבור. האם מתנגדים? מה? האם הם מתנגדים? זה לא נשמע כי... האם הם מתנגדים? לא. אני רוצה בבקשה להזיז את אברוס לפה, ליד הבור. לא, זה לא זה. אני מעדיף להישאר במקום שלי. הבנתי, זה פורטבול הול ורג אוף הולדינג. כן, סבבה. I would like to action close the portable hole. Okay. And hand it to Avros. Okay. And now, תאריך לי כמה צעדים עוד נותרו לי. עשרים, סריפי. אוף, לא הרבה בכלל. לא, רגע, you have double speed. אז אז 70 פיט. אבורס, יש לך איך לקחת אותי איתך? הבנתי. 70 פיט this way. אל תשכח שאתה יכול לרוץ על התקרה ועל הקירות. נכון, that is a good point. אנחנו לא יודעים אם יש להם ריץ', אבל אם אין להם... מה יש פה? מה יש כאילו כאן? מעליי, כאילו צפונית אליי. קיר? כי אני רואה פה הכל שחור כזה. יש שם קיר. אני פשוט כנראה שהמפה עוד לא ניתנה אצלי עד הסוף, אז יכול להיות. שאני רואה עדיין פאזי okay. וויז. אוקיי, עם כל הכבוד לזה שנזיר יכול לרוץ על, על הקירות, זה יותר עניין רושוי כזה, ואני לא מצפה שתהיה מסוגל ללכת לפינה של הדלת ואז לעשות סיבוב מצד החיצוני של הפינה. I respect it. תודה. הוא לא צריך, הוא צריך לקפוץ מעל השמבלינג מאונד מספר 4 ולהתמנע ממתקפה מזדמנת מ-4 ו-3. זה הכל. חם. כן, מ-1 ומ-2. 3 לא יפגע בי. 3 אני פשוט רץ כאילו לשם כזה. כן, כאילו... אז אני צריך עוד שתי מתקפות בבקשה. הראשונה ממספר 1. 1 ו-4, כן. העניין הוא של לרוץ על התקרה מונע מ-4. 13 לא פוגע בי, 13 לא פוגע בי. כן. תשים אותי בבקשה איפשהו פה, כאשר אני מנסה לשמור מרחק משמבלינג מספר 3 ולרוץ בכיוון הזה. אוקיי.
רק שתדע, מסביב לשיר יש חשיכה קסומה, אם אתה רלוונטי לך. רלוונטי אליי. לא נורא. לא, לא, רלוונטי אליי. למה? כי אני... רגע... לא ברור לי למה, אני סימנתי את Boots of Speed, אבל הוא מראה לי Bracers of the Frega, Azorok, ולא, Belt of Giant Strength. קיצר, אני לא אטונד ל-Azorok's Dagger. טוב, עדיין יכול פשוט לזוז דרך חשיכה לצד לצד השני. כן, כן, נכון, זה פשוט שאני לא רואה מה קורה שם כרגע. כרגע פתחתי זה ואני כן רואה את ה-Azorok's Dagger, וה-Wonder Fireball Sword... אני עשיתי לעצמי רפרש עכשיו כדי לסדר את זה, כי... ה-Wonder Fireball Sword לא אצלך. אני יודע שאני שיניתי את זה. אז רק שנייה, אני אסדר את זה. I know, אני מסדר את זה. רק יודע, ה-Wonder Fireball אצל טיירס. טונמנט... להוריד את Azorok, להוסיף את... יופי, עכשיו אני בסדר. כן, one fire boss ולא סליחה. אוקיי, this is good for me, I think. אוקיי, אז מידנייט בתוך הבור, סגור, מה עושים? מידנייט, רגע, אני וקיירו, נכון? נכון. מה המצב של קיירו? את לו HP 1. יש לי רעיון איך לעשות את הקטע עם הבור. שנייה. תן לו מכה. ו? תעשה מפה מיוחדת. תנה. זה לא מתזון. פשוט סגרתי אתכם בתוך חדר קלמי שלכם. סבבה. אני בירבי, אני צריך להכיל את הכלב. אוקיי. אני נותן לקיירו כמה בריז שיוכל תוך כדי כריאקשן ומרפא אותו. אפשר להכיל אותו ברי אחד כריאקשן? לא, אני נותן לו חופן שהוא יוכל שהוא יעסיק את עצמו. אוקיי, כמה זה? 5-6 בריס. אוקיי. 3. יאללה שיהיה. אני מטיל כבונוס אקשן. אורה ופוטליטי. לא, כאקשן אורה ופוטליטי, בונוס אקשן הילינג. פיין, ווטאבר. 9. תנק יו. ורן, שים מספר. 10. שים מה? 9 בעלי הזמן. זה דקה מחזיק. סליחה, נכון. הם כבר 10, זה פשוט יוריד 1, כשאתה עובר. כן, 9. כן, אני חושב לי, אתה נחשב את זה ככה, וזהו. אוקיי. ואז 0 נחשב, אני מבין. אני אפשר לשים את זה מתחת למידנט, לדעתי. פיין. זהו? כן. אברוס. לא שומע אותך. אברוס ילך צעד אחד. אני מניח שהוא הלך והטיל מיסטי סטפ. הלך צעד אחד והטיל... שם חשוך. כל האזור שאתה רואה סביב שיר, יש הילה חשוכה? כן, אני רוצה אבל להתקדם לבערך... יש סרפית באוויר. עדיין. בבא, אבל אני יודע איפה בערך שיר. עוד במרכז של החפלה. כן. אני עולה על המטטה וטס לכיוון שיר. לא, התכוונתי שאתה לא יכול לטלפרט לתוך מקום שאתה לא רואה, זה הכוונה. בבא, אני משפיץ ועכשיו אני מגיע לשיר. שיר בואי תעלי. אני אומר מאיפה שאתה מעריך שהיא. נכון, הרדיאנט סון נגמר. כן, זה... יש לה תור אחד להשתמש בו ופוף. והיא נופלת. זה למה ירדה ל-10 פיט מ-20. אוקיי. שיר בואי תעלי.
כן, שיר פשוט מפסיקה לפנק בקנתיים. מה נשאר לו לעשות? רגע, התור שלי עדיין לא עשיתי אקשן. אז תעשה אקשן. ולא זזתי את כל המובמנט שלי. אז תזוז את כל המובמנט שלך. תודה. ויש לי... 15, רגע. 5, 5. ואז יש לי עוד 50 פיט שאני משקיע את האקשן. בואי. שוב מה קרה? אני לא רואה לאיפה אני הולך, לכן אני נורא סומך עלייך. תכווני אותי. רגע, רגע. כמעט נכנסת לקיר. הוא בא ונכנס מתחת לשיר, ואז אומר לחבר אותו? כן, כן, כן. הוא אומר להשיר את העלי, שיר הפסיקה ינופף בכנתיים, נוקדת על הלבים, והיא צועקת עליו, כמעט נכנסת בקיר. תגידי לי. אני לא רואה. אוקיי. ושירתי צעק על ניזנה לפני שהיא זזה, התכונני לברוח בספירה שלי. מה להתכונן? אנחנו כבר בורחים. תפוסה מטומטמת, התכונני לספירה שלי. לא, אני באמת לא מבין מה אתה עושה פה. היא רוצה לנסות לשחרר אותה מהשמבלינג גאונדר מפליג בלאסט, אבל השמבלינג בונס לפניה. אז זה באמת יעזור, יפעל. כן, היא גרפלד. אוקיי. אנחנו נקדיש לשיר יפה. האם היא מנסה להשתחרר? אני חושב שמי שעוד יכול לראות שזה כנראה אולי צל, כנראה שיר. הוא בדיוק בקצה. בדיוק בחוץ. אוקיי, אז אף אחד לא רואה. מה הוא עושה? האם הוא יהפוך אותה עוד פעם לאבן? בוא נראה אם מצליחה לבוא. נראה. לא, היא חסרת תועלת, היא לא תצליח לברוח. אוקיי. מה אמרנו ה-DC בשביל זה? ה-DC 15. אז היא תנסה להשתחרר ממנו. והדבר שהיא עושה הכי טוב זה דקסטריטי, אז היא תעשה את זה. והיא הצליחה. אבל... ניתנה לי המפה. אין לה שום דבר שנותן לה יתרון בלברוח. חוץ מדבר אחד. היא מטילה דארקנס. יכול לעשות דיסנגייג' ולרוץ. לא, היא כבר השתמשה בפעולה שלה. לכן היא גם לא יכולה להטיל דארקנס. אז היא פשוט תברח, ותקווה לטוב. Run for your life! היא צריכה להטיל מהנאמבר 4. כן, לא, מספר 3. רק 3. כן, רק 3. 4 כבר עשתה את הזה שלו. והוא בדיוק, והוא די לא מצליח לתפוס אותה, אז היא כבר לא גרפל, ייי! היא אולי תעשה משהו בקרב הבא. תגידו, מה זה? מה זה בא? רע? מה זה? ומה זה? זה פסל של דראון שעשו לו אנימייט מקודם, ועכשיו כבר... אחד הערמות עצמות רודף אחרי צל, אחד רודף אחרי ניזנה ותופס אותה, ואז הוא ינסה לתפוס אותה שוב ויצליח. And she is engulfed.
לא, אבל אנגולף זה אקשן אמרת. רגע, רגע. He just is engulfed. אמרת שזה אקשן להשתמש בזה. לא, זה חלק מהמולטי אטאק. זה חלק מהמולטי אטאק. איי, איי. טוב, קירלה סומכת על צל שיודע לעשות מה הוא צריך, קינטירה על מספר 3 לאלדר שלו עשתה כתוב צל, שחרר אותה! רק בוא נוריד את ההקסטר קירס, כי... אני חייב? יש לך תור אחד הזה. מספר 3, כלומר אתה מרחיק אותה ממני? אני לא יודע אם זה ישחרר אותה או לא. אירן, אני חושב שאתה יודעת, זה יפכה לשחרר אותה? לא, כבר לא נגד זה. אז תראה על ארבע כדי להרחיק אותו מצל. זאת אומרת, זה הבדל בין... אם מישהו מחזיק מישהו, אז מספיק לראות בו להעיף אותו וזה יעבוד. אבל אם כבר לגמרי בפנים, מישהו צריך להיכנס כזה לחלץ אותו. סבבה, אז תראה על ארבע כדי להרחיק אותו מצל. רגע, זה אמור להיות יתרון, אז בוא נראה לגבי ה-TSM ל-Range לא, זה לא היתרון באם היא תמות זה שהיא לא תוכל להפוך להיות פסל ואז היא לא תוכל להילחם נגדנו. אוקיי, זה פוגע ב-4 כן, וזה עושה עוד 13 וזה גם פוגע בלי ה-10 כמובן, ה-10 רק לראשון אז 18 ו-13 זה הכל? האם היא יכולה לקחת שליטה על המטפה? אז זה לא יבא אם אברוס מוותר, כי זה... כמו שאמרנו, המטפה הוא לא בדיוק הטיון, הוא לא קשור לאף אחד. אז היא אומרת לו, אברוס, תעצור אותי ברגע שאתה מפוץ לטווח שאתה יכול לעזור בו לצא. לא רואה את צל. מה? אני לא חושב שאני יכול לעזור בשביל זה. טוב, אז זו. אתה תעוף בעצמך ופשוט סוגרת את הנרתיק שבועש את החץ כדי שהוא לא יסתיר לאברוס שהוא לא יראה את החשיכה. רגע, לשיר יש דארקנס. על בולט. והיא סוגרת אותו חזרה. אוקיי. והיא מכניסה אותו חזרה לסק של הבוד. ואומרת, עזוב, אני לא אשלוט לו מטאטה. כי... אז אין לה מספיק אובג'קט אינטראקשן. אוקיי. זהו? כן. את העיניים שלך חזרה. I can see! היירו, מה אתה עושה? אני פשוט מדבר עם החתולה שנמצאת איתי בסק. אומר, תודה על הריפוי, אני חושב שמתישהו בהזדמנות תהיה לי את ההזדמנות להחזיר לך את הטובה. רק שאולי כדאי... אוכל מהטוב! כן, טוב, בסדר. אני אוכל את הברז שהביאה לי. אתה יכול לאכול אחד בתור. אבל זה קטן, זה ברז. נכון, אז אני צריך ללעוס את זה. בוא נגיד זה ככה, אתה יכול לאכול יותר מאחד, אתה לא תתרפק. לתת חלופה בבקשה. אני רוצה לתת חלופה בבקשה. ברי זה משהו שאמור לתחזק אותך מבחינת אוכל לכל היום. אפשר לתאר את זה בתור אשכול ענבים ולא בתור ענב בודד. אז כך שש שניות תאכל אשכול ענבים. אני מדמיין את זה כסוג גדול מסתם ענב, משהו יותר גדול לסוג של כדור גולף. והקסם זה מה שתחזק אותך כל היום, אבל זה עדיין כזה. להכניס, לגלוס. אני רוצה להזכיר לכם, הרפיח הוא ברי. אוקיי. זה יכול להיות גדול. שחר, אם יש לך, רגע, שחר, אם יש לך ביצה מבושלת במקרר, לך, תדחוף את כולה לפה, ותמדוד כמה זמן לוקח לשחרר אותה. תשמע, אתה רק צריך... אוי, זה משחק החצי דקה לשלושה ביסקוויטים, נהדר. אתה רק צריך... חצי דקה? Are you insane? לי אמרו שתיים בשתי דקות, אני לא טועה. אני רוצה להגיד רק משהו אחד על הבריז. אני רואה את זה שאתה דוחף ברי אחד, זה בסדר? להתחיל לאכול את הבריז אחד אחרי השני אחרי שהוא עושה הרגשה שאתה שבע, אתה
אתה יודע, וכזה, מה, עוד אחד זה כזה, ההודעה המיותרת הזאת, ואז עוד אחת כזאת. טוב, אני אוכל ברי. אחרי חמש דקות, אחרי דקה של לאכול בריז, אתה צריך להטיל קונסטיטושן סייב. פור דה רניז. אני אוכל ברי ומחזיר לעצמי עוד 1 HP, זה התור שלי. אוקיי, צל. יש לי שאלה. She is engulfed. Can I see her? Can I touch her? היא בתוך זה. היא בתוך. If I punch inside, can I see her? Can I touch her? אני צריך לחפור פנימה, זה יהיה... זה פעולה לשחרר אותה. זה פעולה שאני צריך להטיל בה או...? כן, אני צריך לעבור את, את הדיסי שלו. דיסי 15 של הפתיקו אקרובטי, כן. להטיל כנגד סטרינגס? תלוי איך שאתה רוצה. זה לא נראה לי משהו שיהיה לך נורא קשה. I shall do that. זה מה שהדיאם אמר לפני אני הולך לזוז לפה 15 פיט בתור אקשן אני הולך לנסות למשות אותה החוצה למשות? מה נמתיל? עם טף, כן, למשות גלגל אתלטיקס, אתלטיקס, לא, אתה עושה אתלטיקס כן, אין הכל בתקרו זה פלוס 10 בערך לדבר הזה משהו כזה או, בדיוק 15 בדיוק מה שצריך, אתה שולח את הידיים פנימה, מצליח לתפוס משהו שאינו עצם חשופה ולשלוף אותה החוצה מעולה אני הייתי רוצה תכניס אותה גם לבור? בור אצלי או, רייט אני הייתי רוצה question why does question stop with question blink לפה okay I will be out of its range and then when I pull Mizana out of its range it will not have an opportunity attack מה שנקרא forced movement I accept that. אתה יכול לעשות בלינק עם עוד איזה? I bonus action blink over here. I pull her with me. כמה זמן אמרנו שמחזיק הבוץ אוף ספיד? מה? כמה זמן אמרנו שמחזיק הבוץ אוף ספיד? 10 דקות. 10 דקות. הדבר הזה אלים. בוץ אוף ספיד זה כלי חפץ, זה חפץ אלים מאוד. במיוחד בעדיין של מלק. כן. אז אני עד עכשיו יצרתי 15 פיט. תיאורטיקלי, יש לי עוד 85 פיט. אוקיי. שזה 40 פיט of movement. אוקיי. אני רוצה לזוז 40 פיט לכאן. אוקיי. ולקחת אותה איתי? אוקיי. אז לכאן, תביא אותה איתי בבקשה. רק כדי להבהיר. המקום הזה שמעליו שיר ואברוס מרחפים, בחדר הזה, יש פה רצפה שעשויה מגולגלות ועצמות. וחלק מהן כבר שבורות. וואו, עכשיו אני יודע איפה אני נמצא, איזה קטע. בדיוק. עידן, אני רואה אותך כזה, come with me if you want to live. זה פחות או יותר המשפט שאני אומר כל מפגש שאני נמצא בו. בערך כל המהות של צל ממש הוא החילוץ שלנו מה מעמיד את הסף עוד פעם אתה כמה פעמים אני צריך לחלט אותך מה מעמיד את הסף בונוס אקשן שש ואוכלת כאקשן ברי להגיד עם מי? עוד רגע עוד כמה ראונדים קיירו יהיה מוכן שוב לקרב? זה פשוט אנחנו עושים עם טיפה כדי להכין אותו לקרב ואז שמידני תצא היא תעשה גם לאברוס אותו דבר? תכלס, שורט רסט קטן ואנחנו back on business אתה רוצה שורט רסט, יש מידנייט אברוס דבר חזק יותר כן, אני חושב שנייה על זה
אל תרחיקו אותו ממני. טוב, אברוס פשוט... אתם תרחיקו אותו, הכל בסדר. תרחיקו. 50 פיט לפה. שיר בוי, ו... רד מהמטאטה, רד מהמטאטה. טוב, ואני יורד מהמטאטה. כאילו, אני יורד חזרה להפיט. יורד מהמטאטה. ונותן אותו לשיר. יפתח את הבור. יפתח את הבור. פה את הבור. אוקיי. נהיה. אני אומר לה... GO! Keep going, don't look back! שושה שם בנגמר, ואז אירן יבין למה אמרתי לעבור. Save yourself! שיר אומרת לך, אתה כבר אתון לחפץ? כן, שיר אומרת, תתכונני לעוף על מטאטה. שיר עוצקת, תתכונני לעוף על מטאטה. תתכונני לעלות ולעוף על מטאטה. זה מה ששיר אומרת לה. אוקיי, בכל מקרה... רק רגע. אירן, שמעת? לא, שנייה. אוקיי, כי זה חשוב כנראה לפעולה של מיזנה אולי. רגע, אברוס ושיר עכשיו על הרצפה, כי הם פתחו את הבור על הרצפה, נכון? נכון, ושיר אומרת לניזנה, תהיי מוכנה לעלות ולעוף על מטאטה. רדי עושה. אוקיי. סבבה. פחות או יותר בנקודה שבה צל שם לב למשהו שמגיע, והוא לא בדיוק מסוגל להגיד מה זה, הדבר הזה מתגשם ככל שהוא נופל מהתקרה ומכוון לכיוון צל. כן. זה לא ראינו זה מגיע משלושה מפגשים אחורה. נכון, לא ראינו לייטנינג בולטס. כאילו, תראו, אני לא הייתי פה כדי לדעת שזה עלול לקרות. לא, אני לא משהו. זה יהיה לייטנינג בולט מדרגה 6. אנחנו רק רואים הכתובת הייתה על הקיר. הקיר היה על הכתובת, כן. God damn it, שנייה. בוא נעשה זה ככה שתראו את זה באמת. אוקיי, אז זה רק 47 נזק, סבבה. אוקיי, אז שיר נכשלה, אברוס נכשל צל. כנראה שלו evasion, אז זה לא משנה יותר מדי. דקסיב, כן. היא הצליחה. צל הצליח. צל לא חוטף כלום, ניזן תחטוף את ה-23. היא עדיין עומדת זאתי? היא עדיין עומדת. וואו, לפחות חיים יש לה. רגע, שיר כמעט מתה ואברוס נפל. איבד ריכוז על מה? שיר איבדה ריכוז, על דארקנס. אוקיי. הבנתי. כן, זה היה... רגע, שיר נכשלה, כן, אז 46, זה המינימוס, גלגול 23. ואז הוא פשוט צועק עליכם בקומן. אם כבר נכנסתם, תמותו, אל תעזבו! ו... הוא לא הלך על הקלאסי, yeah, you better run! ניזונה קצת... קצת מתנערת מהדבר הזה, ורצה אל תוך ה... עצמות והיא קצת שוקעת בהן וזה קשה לה. עכשיו אני רואה את האנימציה, עכשיו ראיתי את האנימציה. לוקח לזה קצת זמן לפעמים. רגע, אז אם צל לא attuned לדאנגר, אז זאת צריכה להיות הראייה שלו. לא? זאת צריכה להיות הראייה שלו.
זה נשמע כאילו רגע הורדת את כל הראייה. אוקיי. ולמען האמת, היא פשוט תמשיך ללכת, אז יש לה עוד 15 פיט. יש לי שאלה, למה הראייה הסטנדרטית שלי נעלמה? מה זאת אומרת? לא משנה. All good. הבנתי. שיר, זה התור האחרון של ההקסבלייד. נכון, שיר אומרת קקורי, וזה הקומנד וורד לומר למטאטה לעוף לאן שהוא. ואומרת למטאטה לעוף לכיוון ניזן. אוקיי. למה לכיווני? מה אני עשיתי? ניזנה, לא לכיוונך. תצל. ניזנה, סבבה. היא... תסתכל למטה לתוך הבור, תראה את מידנאיט עם האורה ותבעט את אברוס למטה. בואי. את נפתח הבור, קיירו וצל ומידנאיט מסתכלים למעלה, ואז כזה גופה של אברוס טיק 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 לתוך הבור. מידנאיט מסתכלת על זזה עד שאברוס פוגע ברצפה כזה. אגן! והיא תיקח את התיק של אברוס לפני, ערן, רגע, אף אחד לא מנסה לתפוס אותו? היא תיקח את התיק של אברוס לפני, ערן. מידנאיט זזה לקיר שהוא יפול על הרצפה, קיירו ינסה לתפוס אותו, קיירו אפילו יותר נשמעת מה אילם אמר? רגע, אצל מי הפורטבול הול עכשיו? במכניקס? זה מה שאתה ב-D&D ביון, מי מחזיק אותו? לקחת את התיק מאברוס לפני. ב-D&D ביון, מי מחזיק אותו? אה, אצל מי הוא מחזיק? אף אחד מאיתנו לא מחזיק אותו. אחד, הוא לא כתוב באף אחד, הוא... לא? D&D ביון הוא אצלי. על פי D&D ביון הוא אצלי. אוקיי, אוקיי. תן לי רגע לראות משהו לגביו. קילמר לוקח את כיסי אברוס לפני פורטבול הול 10 פיט דיפ. אין גוגלס, נייט גוגלס. למה שהוא צריך? כי הוא לא רואה כלום בחושך. רגע, אז קיירו מנסה לתפוס אותו? אתה לא ראית כלום בגלל הדארקנס. קיירו מנסה לתפוס אותו? אף אחד לא מנסה לתפוס אותו, כן או לא? כן, קיירו מנסה לתפוס אותו. גלגל דק סייב. אני מגלגל דק סייב, אוקיי. כן. אוקיי, במילה... טעות. כנראה טעות, אבל האמת שאולי זה לא רע. 15. למה יש לך פלוס 4? כי יש לי דקס, כי אני בחור זריז. יש לי פלוס 3 לדקס ופלוס 1 לכל הסייבים בגלל הגלימה. כן, התוסף שהתקנתי שמראה לי את ה-DM סקרין, לא מחשב על זה. אוקיי. כן, אתה מצליח לתפוס אותו ונופל על התחת, אבל הוא לא חוטף מכה בראש. אוקיי. אחת חופסאות תועלת שכמוך, אחת קוסם. כן, ושיר אומרת לצל, התיק שלו אצלי, אני לא יכולה להיכנס. אני תחזיק את הבחור המסוכן, כי הוא מסומן. במה? אני מרחיקה את הבחור המסוכן כי הוא מסומן. אוקיי, שוט. הבחור המסוכן כי הוא מסומן או... כן, זה בלי ה-10, שכחתי לבטל, רציתי לסימנתי את הלא נכון. זה בסדר. רציתי לסמן את ה-next first. השני פוגע ומעיף אותו אחורה. המסומן זה מוריאל. המסוכן המסומן. מוריאל. זה... דוד, you suck! זה פלוס 4 לכל אחד מהם לנזק גם מהפרופשנס. הראשון לא פוגע. סבא, 15 זה יוצא. והיא... היא פשוט... תעשו את הדבר החכם ו... תסגור את הבור! תן רגע לדחוף את... תגיד לניזנה, בואי... את אברוס באותו מקום? והיא תגיד, ניזנה, תפסי אותי עם המטאטה. צל יכול לדאוג לעצמו. מקסימום לעזור לו. כן, אז שלח את המטאטה אליה והיא תוכל לתפוס אותו. לא היית מרחיק אותו ממני, אהיה יותר טוב. אקספלייד נגמר. צל, חסל אותו. מוטץ אותו מכות, אתה יכול. קיירו. אני דוחף גוד ברי לפה של אברוס ועושה לו ככה עם הפה, שילה.
זה כיוון אחר, זה לשים לו את זה בפה ולתת לו מכה פה כדי שהוא יבלע בכוח בלי ללעוס. אני יותר חשבתי על זה שככה, הוא שם לו את זה בפה ואז כזה מתחיל ללעוס בתוך כדי זה, הבוס ככה מתעורר וככה ממשיך כזה. בואי, אם אתה לא רוצה שיאכילו אותך, אל תפסיק להתעלף. צל. אני צועק אחורה לשיר. תודה, שמעת קורבן. למה הרחקת אותו? שמעת קורבן. אני אגיע אליו עכשיו. דוב, אמרת שאתה רוצה להגיע אליו. רגע, שנייה, לפני שאתה ממשיך, לפני שתורצל. אני רק רוצה לבדוק משהו, להיזכר. הוא שולח על צל סופת קור. פעם. רציתי ללכת לעמוד פה. זהו. אוקיי, תורצל. צל יעשה את הדבר הבא, הוא ירוץ אל תוך השמבלינג מאונד, ייתן לו שני אגרופים. איפה הטקסט שלי? או אנאומד סטרייק רול, אנאומד סטרייק רול. אתה זוכר את הוולנביליטי? כן. כן? שניהם פוגעים, אתה רואה שאתה, אתה פשוט נותן איזה אגרוף, אז כזה קרח בערימת עצמות קטנה, אף פעם משם, ועוד כזה קרח, ועוד שברי עצמות עפים הצידה. תגיד לי, אני אשבור לכם את העצמות. איפה נירוונה? איירו פלוס אחד. ניזנה, אבל נירוונה. היא שם באמצע החדר. לא, היא לא התקדמה עוד? היא פה. לא, היא הייתה תקועה ו... דיפקלט. אתה רואה שכשהיא עומדת שם, העצמות מגיעות לה קצת מעל הברכיים והיא כזה קצת מדדה דרכם, בכוח. אה, זה כאילו רף טרין כזה? זה דיפקלט טרין. הבנתי. טוב, בסדר, אז אני עושה בלינק אליה, זה פחות מ-60 feet. אני עשיתי 5 feet of movement, מה שישאיר לי עוד 45 feet of movement איתה, אני חושב. בוא נראה, כמה זה ידרוש ממני לסחוב אותה החוצה לפה? זה יעלה לך 40. לא, זה יעלה לך 30 ואז 35. יחד איתה? תכפיל. אז 30, 60. נכון? כן. שים אותה לידי בחוץ. לא, 30 זה... חשבת שזה נכון. זה לפה, ואז היא כאן. הבנתי, אז תזיז אותה עוד אחד. שזה עוד 20, אז סך הכל 80? כן. ואני אשקיע בלהזיז אותה אל... כן, זה כזה, היא מכנסה לדדות, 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 ואז כזה רואים את החשיכה נגמרת, מתפוגגת, ותוך כדי שמתפוגגת, מטאטה מעופף אף לכיוונה ומסתכל על זה that's nice, והיא באה לתפוס את זה וצל פשוט ככה היא באה ככה ואז צל מופיע קלינק ווש. בסדר, אני אמשיך לרוץ איתה את שארית הצעדים שלי, אני מניח שזה עוד 5 feet ואז 5 feet שלה, לא 10 feet, אז סך הכל זהו 10 feet. וונדרפול. ואני אומר לשיר, שיר, אם לא היית דוחפת אותו אני הייתי נותן את האגרופים האלה, לא. כן, ניסיתי את זה, קשה, הוא די... הוא מתרכז טוב מדי. אני רוצה להכיב לו. That's all. מידנייט. אוקיי, מידנייט תעשה ככה. נעלם יחבר. Q wounds על ארוס
אתה יודע מה, אירן? אני רוצה לבקש תחליף בינה לביני. אני עוד איש... שני דשפש, עוד שש. אני רואה את זה, זורקים גופה אחרי פחות מ-30 שניות, יוצא אברוס כאן. מי בא? זה מהמשחקים האלה שאתה שם מישהו זה ורואה את ה... אלף בר שלו תגיד. זה להחזיר לאירן על מה שהוא עשה לי בזירת קרב שהגולם נכנס לתוך הפויזן. כן, אנחנו עכשיו נכניס את הקבוצה לבון ויוצאים מרובים. הכי חמוד היה כשהם ניסו לשים את השמבלינג בון פיילס בתוך סופת ברקים. גילינו שהם מתרפים עם ברק. אורוס כאילו לוקח ברי, אני מניח שיש פה ברי. כן, ככה, אתה רואה את קיירו כזה, ואז אתה פשוט כזה, אוקיי, I'll have some. It's mine. אל תיגע, שלי. אוקיי, אני מוריד עוד ברי. אתם שלושתכם עומדים, אני מזכיר, הבור הוא 10 פיט בגובה, אבל הוא 6 פיט קוטר. אז סוף פלוחים קצת. לעמוד כולכם שם. מידנייט היא בערך בגובה 7 פיט, עם הרגליים דינגלינג על כמה ארגזים. מה עבר עושה? אכלתי ברי. לא מסתדר לי מה שאמרת, פרוטובל הול אמור להיות יכול להחזיק סוס. לא, הוא לא. כן, סוס שעומד על ה... שיושב על התחת. כן, אולי סוס שוכב, כן. טוב. בגלל המיקום של כוח המשיכה בפור, אז... טוב. אז מה שקורה זה שהוא נכון, צריך לזכור, יש לו דאש כבונוס אקשן. טוב שאני זוכר דברים כאלה. אז מה שאתה רואה זה שפשוט הוא רץ לכיוונך, אבל תוך כדי שהוא מתקדם הוא פשוט קופץ על הקיר, תופס אותו, מטפס ככה על הקיר, עולה על התקרה, ממשיך לכיוונך. Oh, come on. ונוחת פה, שנחת פה בתוך ה... תוך את כל הבלגן הזה, והלונג סורד שלו זה לא מספיק. זה היה מובמנט, אקשן ודש? זה היה מובמנט והבונוס שלו. זה היה אקשן. ואתה מחוץ לטווח של החרב שלו, אבל הוא כן יכול לעשות דברים אחרים. כמו להיכנע. או לדקור אותו עם הסטינג, אם אתה זוכר את הרגע. זהו, אני מנסה לחשוב אם יש משהו שיותר טוב שהוא יכול לעשות כרגע. ו... אני לא אביא לך עצות. אני אביא לו עצות אליו. נראה לי פשוט... Dominate person. Dominate person. שנייה, אני רוצה לראות... גם לא כבר די נגמרו הלחשים, אני מאמין. הוא היה... סיימנו לו את הלחשים רמה אחת וחלק משתיים. הוא היה כאן. הוא היה כאן, וזאת המהירות שלו. אז הוא זז 35 לפה, מטפס 20 למעלה, זה 55 לתקרה, הולך עד... לכאן ונופל מהתקרה ואני אגלגל לו שני די שש נזק, כן נחטוף את זה, אבל הוא מגיע עד אליך. רגע, אבל הוא לא יהיה פרון כשהוא נופל מהרצפה? לא, הוא עושה את זה בכוונה. אני אפילו אגלגל לו אקרובטיקס הזה. שבע, שש כנראה. רמה שש הוא הראה שיש לנו לחשים, שבע אין הכל לא, ראינו אותו, finger of death. אה נכון, אבל הוא הטיל אותם. כן, נשאר לו 5, 4 וחלק קטן מ-3. לפי מה שאתם חושבים. הוא עושה מולטי אטאק על צל. I don't like you. One long sword, two long sword, one sting. או, וואו. הסטינג לפחות פספס? סטינג פספס אותי. אבל כמה זה עכשיו? הסטינג טבעי גם פספס אותך, לא? הראשון עשה לך 26, השני עשה לך 27.
26. אני על 10 היט. 36. 35. 5? אז זהו, אני עם כאב ראש, אני לא טוב היום. אז אל תעשה חשבון. תן לי. או לרול 20. הרגע שמתי לב לזה. וואו, עושה 62. אני על 1 hit point. כן. Now you know why we don't like him. ניזל להסתכל על שניכם. נלחמים וברוכים. תפסי את השני. אוקיי, אז היא באה לפה ויכולה לחסות עד לכאן עם שיר ואין לה שום... מטה, לא? לא, היא לפיסה את המטה. אוי ואף. כן, אין לה משהו יותר מזה, אז היא פשוט תעשה מובמנט אקשן לכאן. לא, כי היא באה לתפוס את המטה ותורה, אבל לפני זה תסיים לה ותפוס אותה. סבבה, הם מתקדמים לפה וכל האיטיות שלהם. השיר. שיר, אם יש לך הייסט. יש לי ככה לך שאילת אני יכולה להטיל. כלומר כלום. ככה, בדיוק. התחלתי את הקרב עם לחש אחד. סיימתי אותו עם אפס. שיר, תיכנסו לפורטבל הול. אני עם תיק. היא עם התיק. יש לי ביטחון. היא יכולה להשאיר את התיק בחוץ. היא יכולה להיכנס לתיק. היא יכולה להביא לי את התיק. היא יכולה להיכנס לתיק. לא נראה לי יכול להיכנס לתיק. יש כאן אוויר יש בתוך התיק כתוב. אני מניח שהיא יכולה להיכנס לתיק. לא? לא. לא. יש מספיק נפח לשיר בתיק. לא. תיכנסו. פשוט תביא לה את התיק. תביא לסדר את התיק. תגיד את הרצפה ותיכנסי לבור. כן, כן. שיר פותחת את הבור מתחת ל... להרים את התיק זה פרי אקשן? לא, זה יהיה אקשן. מה? למה? זה כולה להרים חפץ שיפה הרצפה. זה כמו חרב נופלת לך. נכון, להרים את זה אקשן. טוב, שיר תעשה דבר כזה, היא תקרא לה מטטה אליה. מה שאתה משחק איתי? היא דבר ראשון תקרא לה מטטה אליה. אוקיי, בהנחה והוא הגיע עד לכאן, אז כן, מגיע עד לטווח תפיסה, כששיר קוראת לה. אוקיי, אז היא יכולה עדיין לזוז איתו, כן? לא, זה סיים את התנועה שלו. אוקיי, אז היא תפתח את הבור מתחת לדראו, תגיד לה. קופץ, את נפלת עכשיו, בואי. מישהו רוצה לתפוס אותו? לא. מה? I'm not. לא. אוקיי. היא יכולה ללכת לעזה זה מבחינתי. היא נופלת למטה ודופקת את הראש על איזשהו ארגז. אאו! והיא ושיר תרוץ לפה מאחורי החיר ותגיד לצל. אתה תסדר את זה. בוא נדחוף גם את ניסן על הבור עם כולם. כן, ו... רגע, למה אתה לא עומד ליד הבור? כי יש עליה את התיק, ואתה צריך אקשן כדי לקחת עם את התיק, ואין מי שיסגור את הבור. דורש אקשן לקחת תיק? ערן אמר הרי כן. כן, בשביל להרים דברים מהרצפה? כן. לקחת את התיק משיר, זה אותו דבר? לא, אבל אם הוא עומד לידי ונותן לי את זה. אז לא. אוקיי, אז שיר... זה כמו רילר, פשוט ככה, אם מחזיק לך את התיק לך ככה, ואתה רק כמו מרוץ שליחים, פשוט תופס את זה, זה לא השקעה, אבל אם אתה צריך... אוקיי. גם אם אתה עושה את הניו, ופשוט ככה עושה גלגלון, תופס את התיק וכאן, זה עדיין מורכב. הבנתי, אז תן לי. אז שיר עומדת על הקצה של הבור, היא אומרת לו, בקח על השם. בקח על השם, עדיף מתחת למפתח הלב שאני לא אתחנק, ו... מחזיקה ככה את התיק ממול. מה אתה רוצה? מוכנה שהוא ידחוף אותה לבפנים אחרי שהוא לוקח את התיק. שהוא תתפוס, ידחוף. ואז... כל טוב. זה מה שקורה כשיש לכם מכניקות כאלה, אני מאוד... אני אוהב את הרעיון הזה. פורטבל הול נהיה קטן. מה? אוקיי, הוא נהיה צפוף. לא, למה הוא פיזית נהיה קטן? מה זאת אומרת? אמור להיות 10 feet across.
לא, הוא 6 פיט קוטר. הוא 10 פיט למטה. אז שיר זרוק את הבור על הרצפה ככה פורסת יפה, ואז מרימה את התיק. כשאני מבין את מי שעומדת עם הקצות צבעות שלה, הדבר הכי שמחזיק על הקצה של מה שעדיין רצפה. שיר עומדת ככה. זה שיר, היא מוכנה לפעול, היא כזה... קיירון, מה שלומך? היא כזה מחזיקה את התיק בשתי ידיים, כן. טוב, אני אוכל עוד ברי, כי... בשביל זה אפשר לי... זה מה שהאקשנושים של ישובים. אתה יכול לעלות למעלה ולדחוף את מוירל שצא לא יצטרך להשתמש בבונס אקשן אפי. פיין, אני אף עם המטטה למעלה. אני מעביר את התיק ממנה אליו ודוחף אותה למטה, למרות ששיר אומרת לי את זה, כי אני לא יכול לדעת את זה out of character. לא, אבל אתה יכול לצאת להסתכל על המצב. יש לכם טלפתי. גם. לא, זה מישור אחר. כן, טוב, לא, האמת כדי לשמור על... לא לעשות, אתה יודע, מטה גיימינג. אתה יכול לצאת לשים לו אולדריץ' בלאסט, זה שאני לא... עידן, אני מזכיר לך שאישרתי את ה... את ה... בונוס פיצ'ר למאונק של הריבוי. אוי, אז מה שאני עושה כשבונוס פיצ'ר? תפתח את הדפמות שלך תחת קלאס, אם אני לא טועה. לא תחת קלאס? צריך להדליק את האופשנל קלאס פיצ'רס בהום. ואז להיכנס בתוך למאונק, בתוך העריכה של הדפמות. ושם לאפשר את הקלאס. שם יש לך אופשנל פיצ'ר מנג'ר, ושם אין לי שום בעיה, תפעיל את הקוויק אנד הילינג. אני חושב שאין לי בעיה עם רוב הדברים של המאנק. עד שיוחלט אחרת. סבבה? אין לי בעיה עם כל הפיצ'ר של המאנק. הום. איפה האופשנל? אני לא רואה את האופשנל. אופשנל פועל. רייס. מה אני אמור להוסיף בקלאס, סליחה? תלך לקלאס, תחת המאנק יש לך עכשיו טאב חדש של אופשנל פיצ'ר מנג'ר. כן? רואה את זה כרגע? אופשנל פיצ'ר מנג'ר, כן. ושם אתה יכול להדליק את הקוויק אנד הילינג. ואז דדיקייטד וופן? אתה יכול להדליק את כולם, אין לי בעיה איתם. מה קיירו עושה? אוקיי, קיירו רואה שהבור נפתח, הוא עולה למטטה, אף למעלה מהר לבדוק מה המצב. כרגע באוויר. Can I grab him when he's going up? גלגל דקס... האם קיירו מתנגד... לא, האם הוא שם לב לזה? לא, האם הוא שם לב לזה? האם הוא מעיט בשבילה? קיירו, אני מניח שהוא שם לב לזה, הוא אלרט. הוא שם לב לכל דבר שקורה אי פעם בכל מקום. אתה יודע מה? על זה... על זה אלרט שווה את זה. אתה יודע מה? כמה אינספיריישן יש לך? יש לי אחד. קבל עוד אחד. לא, אני לא רוצה עוד אחד. קבל עוד אחד. זה בעיה שלך שאתה עושה דברים טוב. למה אתה משתמל בפיצ'רים שלך בצורה חכמה? ומעניינת, כן. תתבייש לך. אז כן, זה מין כזה, הוא שם את המטטה, אוקיי, פיין. יאללה, ואני אף למעלה, לבדוק מה קורה כזה. בוא ניקח את קיירו ואת מידנייט רגע לכאן. אני אומר להם, בסוף התור שלכם אתם בתוך הבור. כפוש? כפוש! כפוש! אני יורה שני אלדרידג' בלאסט על מר הקרבי. יש לך גם רפלינג, נכון? ברור שזה ריפלינג, למה שזה לא יהיה ריפלינג? עידן, טוב מאוד שהסטינג החטיא, אחרת... 41 פויזן דמג' אחרת לא הייתי... כן, קונצ'נס. שיר הייתה משתש באקשן כדי לרפות אותה. כן, אז אתה קולט מזווית עין את קיירו יוצא מהבורג הזה, רואים את זה בסלואו מושן, עם מידנייט ככה תופסת בניצים של המטאטא מאחור, והוא כזה... קשום, קשום, ואתה רואה איזה פוגע בחזה של הקרב הזה, ופשוט טינג, טינג. אוקיי, זה לא דרש די 100, היה פה שינוי. נכון, אין צריך לבקש די 100, אין צריך לבקש די 100, אתה צודק. זה
אבל נתן לך את זה, אבל נתן לך את זה. לא, אם זה היה פוגע אני הייתי מזכיר לו, אבל בכל מקרה, סבבה, אז אני אף אני... מה קורה כשפוגעים בו עם קסם? לא, לא, זה אייסי... אתה צריך 21 כדי לפגוע במוירה, פשוט באייסי שלו. בגדול, עידן, אני רק אגיד לך, כי אתה לא יודע קרו כרגע בתהליכי שינוי פטרון, אז בינתיים הקסם שלו לא עובד בצורה יציבה. לפעמים זה עובד הקסם של קיירו עובד בדיוק כמו קיירו. לא יציב. אוקיי, וטוב, ניסיתי, ראיתי שזה לא עלה. אחד. אני פשוט אומר בצורה מוחית, צ'יר, צריכה משהו שאנחנו חוזרים לבור. אוקיי. אני... כן, שימי את מידי את הכתפיים. אוקיי. כן, אז כזה, הוא יוצא החוצה, צ'ינג צ'ינג, ואז עושה טייגר לופ באוויר, משליך ככה את הקצתה, עושה דריפט לזנב ומשליך את מידי את על שיר. כן, וצולל בחזרה. צל. אוקיי, יש לי שאלה, והיא חשובה. אני בחזרה בתוך... לא, היא לא חשובה בתור הזה, סליחה, היא לא חשובה בתור הזה. לא חשובה בכלל, לא, מה צריך? אני כאן, ואף אחד לא תוקף אותי. אני לוקח את התיק משיר, אני נותן כיף למידנייט. מידנייט עובד לך. עולה עליי כאילו? כן. מעולה. אני דוחף את שיר בעדינות לתוך הבור. גלגל אתלטיקס. לקחת את התיק, כן? כן. שיר אומרת אהההה גלגל אתלטיקס אני? כן כן אתה תורך עכשיו אני מבקש לגרגור זה בדרך כלל ממך שיר אומרת אוקיי אני מבקש גלגול כשעלול להיות משהו מעניין רול ציפיתי למשהו כזה, ולכן אני אגיד You don't know your own strength וכזה פומפ, והיא כזה נופלת לבור דופק את הראש באחד הארגזים או בשפת הבור ונופלת למטה היי, שלא תעקם את השריון זה את מנהיית, אולי אצליח אני אסוגר את הבור צל, אתה הצלחת יותר מדי זה היה בונוס אקשן בלינק דחפת אותה, היא לא מתנגדת, אנחנו לא נחשיב את זה אחרי שלקחת על את התיק ועכשיו אקשן נסגור את התור נסגור את הבור ו... וכמה תנועה נשארה לך? 95 פיט נכון, יש לך את כל הזה אז לאן זה הולך? Out of here אוי, נכון אני קצת לא יודע לכוון את זה אז כאילו, אתה יודע, 25 לפה? החצים הם עוקבים אוטומטית, זה העניין טוב. כן, חופשי לחשב את זה ככה. אני על 80 רגע. איך אני עושה שאני גם זז תוך כדי הזה? אתה צריך להרים את הדמות שלך, ואז עם כפתור ימני לסמן waypoints. אז 25-85 ואז אני רוצה גם סבבה מה קרה רגע יופי מה לא תקשיב המסך השתגע לי אני לא יכול לזוז ואני רואה שחור ולא יודע מה קורה פה תודה רבה אני תסמן את איפה שאני, כי אני הולך לעזוב את הדמות ואין לי מושג לאן היא תקפוץ, בסדר? אוקיי. אוקיי. תחזיר אותי לאיפה שהייתי, בבקשה. מה קרה לך? המסך התחיל להשתגע. הוא התחיל לזוז לכל מיני מקומות. אני לא מבין. יש לך עוד דבר? כן, יש לי. איפה אני? הנה אני, יופי, מצוין יש לי עוד
20 + 60 = 85 feet of movement. 10 feet of movement. אוקיי. אני אזוז לפה. כלומר, הנה אני פה. אוקיי, אז ככה פה יש שלדים על הרצפה, שלדים מפורקים, והרצפה מכוסה בזכוכיות, שבועות. אוקיי. כן, אוקיי. מידנייט, מה קורה? מידנייט נמצאת על צל, למיתרי, הבנתי, נכון? נכון. רגע, מידנייט. כן. מידנייט, שמעת? יש לי חפץ. שלא דורש אטונמנט, והוא יכול פשוט לקחת אותנו לשער של לקומה אחד. מה? איזה? Cape of the Mountain Back. Cape of the Mountain Back. Mountain Bank. Mountain Back. Mountain Back. זה לא השפה של ההר, זה משהו אחר. לא, זה הבנק הערבי. הבנתי. Did you know that it smells faintly of brimstone? Yes. איך אתה מתכוון להשתמש בזה כדי להגיע לקומה אחד? מידנייט יודעת איפה השער. נכון. אתם לא יכולים לפתוח בשער. יש לו אחד מאיתנו. ואנחנו יכולים להיות שם ולפתוח את הבור. העניין הוא שאנחנו מניחים שזה עליך כרגע. דרך אגב, how many capes do you have? No attunement. Only the one cape. How many capes do I have? Seems to be only the one cape. אוקיי, אני על צל לקח הרבה, כאילו עבר הרבה זמן על השיחקתי עליו, אבל על צל אני עושה שיעורי בית. אני יודע מה יש עליו. אני חושב שהוא יכול לעשות את הקפיצה הזו בערך. אוקיי, אבל אתה צריך לכוון וקטורית. לא, אתה צריך להיות familiar with the place. לא, dimension door זה כיוון וקטורי. אתה יכול לומר הוא מרחק בזווית, אם אתה רוצה. To a current location to any other spot within range, you arrive exactly the spot desired, a place you can see, one you can visualize, or you can describe by stating distance and direction. Visualize. Midnight לא יכולה לשגע עוד חצל. הוא יכול להשתגע עם Midnight. זה dimension door. לא, אבל היא לא יכולה. You can bring one willing creature of your size or smaller. Midnight is pretty small. נכון. כן, זה יותר קטן. אוקיי. סייס תחזור זה. Midnight, תוציא את אחד הזה מהחוצה. אתה רואה גם את הטמפ HP. כן, תוריד את הטמפ HP. אוקיי, אז זה היה תורה של מידנייט. והיא עושה עליך סכמח כזה עליך. כן, לגיטימי. אני אפילו יכול לדמיין את זה, זה מאוד אנימה. אברוס. אברוס לא נמצא. אברוס לא פה כרגע. אני יודע מה אברוס רוצה לעשות. מה שאברוס רוצה להגיד, הוא רוצה להגיד קיירו. סתם לא. אברוס כנראה רוצה לאכול בערך. כנראה. בערך איך הוא הגיע עד לפה? תור ניזנה. כי הוא עשה מובמנט, בונוס אקשן ואקשן. הוא הגיע עד לשם. שיר אומרת לה, קחי אחד מהברס של קיירו, זה בסדר. מידנייט אפשר לא. עשיתי זה כזה שאני יכול להתמקד. ניזנה. וככה, הסתכלת על הדבר הזה, והיא רואה את קיירו ואברוס. אוקיי, לא ככה את זה.
הנה אברוס, מה אברוס עושה? אני אוריד לעצמי עוד ברי, אני אוריד עוד שני ברי, אוכלי חינם. סתם לא, רק יאכל את חינם. נשאר לך עוד כמה? כן, אני עוקב אחרי זה. היו לי 10, עכשיו היו לי 6, והם אכלו 2, יש לי עוד 4. מה אברוס עושה? הוא אכל ברי. זהו? אוקיי. נראה שהוא אוכל, זה טוב. בגלל המציאות. מויר הזז, ניזנה אכלה. ניזנה אכלה. בסוף תורה של ניזנה. צל ומידנט, גלגלו קוף 20, נראה מי מנצח. מה? גלגלו קוף 20, נראה מי מנצח. אתה שוכח שיש סיכוי לתיקו, יואל. יש סיכוי לתיקו. אוקיי, השאלה היא איזה מהדברים הוא יבחר לעשות. כן, נראה לי. איך יש לו עדיין כל כך הרבה אפשרויות? יש לו כמה אפשרויות. יש לו לג'נדרי אקשנס לקנטריפס, אם לא שמת לב. הוא מרביץ פעם אחת, הוא מרביץ פעם אחת עם החרב שלו לצל. זה פוגע? לא. אוקיי. ואז הוא זז so fucking fast. No attack opportunity. הוא עושה לי כאילו את הדרך? אתה כל פעם מטענתי! כן, יש לי. רגע, שנייה, הוא זז כדי לחסום לי את הדרך? כן. הוא זז לצד השני שלך? או ככה זה נראה לך, לבנת? הוא זז לפה, כן. רגע, הוא זז לצד השני שלך, כן? כן. כן. וואו, פתח לך את דרך המתיחה הטוב. אמרתי no attacks of opportunity. No attacks, אין attacks. יש לו dash disengage legendary action עם attack שהוא עשה לפני. זה מסוגל לזוז. פגעתי ממש עם החרב המתגנת לי. nothing to sneeze at. אני נפנפת לכיוונם החרב. אני אשתמש בכיוונם הוא כבר לא שם. האם אתה תאפשר לשיר להחליף את המגנים לגמרי בזמן שהיא יושבת שם בלי אם היא לא עושה שום דבר אחר? מה זאת אומרת להחליף את המגנים? כן, להחליף בין מגן למגן, כי זה עוד אקשן להוריד, אקשן ללבוש. טוב. רגע. טוב, אז כן, אז שיר מחליף את המגנים. שיר זה לא הזמן להחליף סקינים. זה בדיוק הזמן. You're in the penalty box. המגן הזה קסום כך שיפגעו ביותר, זה קסום שיפגעו בפחות, אני רוצה פחות תחתיו. יש בזה משהו. אוקיי. בקצב הזה הבריז כאן הולכים להיקפה. קיירו, תוכר. כמה בריז נשארו? נשארו 4, אבל אחרי כבר נשארו 3. אני אוכל עוד ברי. אוקיי? מקפיץ ברי, כמה לעשות? מה זה? אני שואל את עצמי אם יש לי משהו יותר מתוחכם לעשות. כן, תכין עוד בריס, נגמר. עוד מעט להיגמר. יש לך את כל הקסימית הקונטרול שלך, היה לך משהו שמקודם זרקת את מוירה למקום אחר. ואז נשאר שאם אנחנו חוזרים לאיפה שבאת, יש לנו שם את השאר. של המסדרון. 20 פיט. מה? 20 פיט. שזה אומר שאם אני רץ על התקרה אני מעל השמבלינג מאונדס האלה, נכון? הבון, שמבלינג בונס. כן. אוקיי. אני רוצה שתריץ אותי לכיוון השני 300 פיט. 300. 300, ואם היה לי הייסט זה היה 600. תגידי לי לאן לרוץ בבקשה. לאותו מקום שבאת, ואז תמשיך במסדרון ותראה ימינה ואז שמאלה. אוקיי, זה... זה 100. אני מכוון אותו לכיוון המראה. אוקיי. אני מוריד לעצמי קי פוינט. רגע, אני רוצה רגע לבדוק את הפיצ'ר הזה. איזה פיצ'ר?
שיושך לרוץ על התקרה. זה רק בתורו. You can move along vertical surfaces and across liquids on your turn without falling during your move. שזאת שאלה מעניינת. האם זה אומר שזה על כל מוב שהוא לוקח והם בנפרד? לא, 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 זה לא, זה לא. כי לא, לא, לא נאמר כאן move action, ולכן זה... כל עוד הוא זז בתורו הוא יכול. No, I'm not gonna Google it. I'm going to look at actions in combat. סר כדי להקות, אז הייתי אולי מסכים עם זה. אגב, זו בדיחה שרציתי לעשות. תראו, אני יכול לטפס על קיר. סר מסתובב, נופל, כי עצרתי. למרות שרוב האנשים באינטרנט אומרים, כן, אתה יכול להקות בזמן שאתה זז, כי אתה אפילו יכול להקות לזוז ולהקות שוב. יש חלק ב-PHP שנדבר על breaking of your move, זה לגמרי לגיטימי. לגבי מה זה מוב? רגע, אם מותר לי לעשות breaking of my move to do an action ומי action is a move action and my bonus action is also a move action then I would like to lawyer that it's not reasonable to not allow it. אל תשכח שגם חבש כתוב בצורה שהיא לא מאוד מגדרות ודברים. לא, אני יודע, ולכן אני בודק אם נאמר משהו על זה. רוב האנשים אומרים שאני מסתיים התור של המון כול אופן, כל עוד לא מסתיים הוא okay. עדיין יכול. כתוב פה לגבי movement in your turn, שזה נקבע על ידי ה-speed, ואם יש לך many speeds, אז כולם נחשבים כחלק מהמובמנט שלך, אם אתה קופץ, מטפס או משהו, הכל נחשב כחלק מהמוב, ועל הדש אקשן כתוב, when you take the dash action, you gain extra movement for the current turn. זאת אומרת, yeah, sure. אז אני רק תוריד את המובמנט של העלייה לתקרה והירידה מהתקרה, למרות כן. שלא אכפת לי להתרסק על הרצפה, זה לא יכאב לי, אז רק את העלייה לתקרה. אז זה מין כזה, כן, אתה... אני רק אתרסה כך שאני תופס את מידנייט שלא יחאב לה. זהו, זה נראה לי מה שיותר מפריע לי, כי אתה רוצה, החדר שנכנס אליו, יש לו תקרה גבוהה יותר, אז אתה רוצה תכלס שוב לטפס על צד החיצוני של הפינה. I have 300 feet of movement, you calculate it. אתה יכול... אני רק רוצה להגיד, this is stupid! אתה יכול לנוע עד לכאן, זה עוד 35, לעשות באמפ, שנייה, אם אתה עושה לכאן, אז אתה יכול לנוע, אתה צריך לנוע עוד 20 למטה, ישים אותך פה, זה בעצם תנועה לכאן, אין שום בעיה, אתה מכסה את זה, מגיע עד לכאן לרצפה, בבלינק, ואתה יכול לחסות עוד... רגע, אבל בלינק זה, רגע, תגידי אתה מה יותר משתלם, בגלל שבלינק זה 60 feet of movement. אני יודע, אבל זה יותר הגיוני, זה יותר הגיוני מאשר לעשות, לרוץ, סליחה, לרוץ ואז לטפס על הצד השני, על החצי החיצוני של הפינה. ערן, לצל יש 25 feet של פיקה. רגע, תיאורטיקלי, לא הייתי מטפס לתקרה אם לא הייתי רואה בדרך את השמבלינג בונס. אז אם השמבלינג בונס תקועים בגולגולות, רצתי על הרצפה, לא טיפסתי למעלה, השתגרתי עד מעבר אליהם, מעבר לגולגולות, והמשכתי לרוץ. סבבה. אז יש לך עוד 80 עד לכאן, בוא נגיד. ערן, אני רק רוצה להזכיר לך שצל יכול לפחות 25 פיט, בלי בעיה עם החגורה שלו. שנייה, זה לא צריך להיות 80, זה צריך להיות 65, ולכן זה היה... כן, זה היה סוף התור שלך, תכלס. כן, זה 200 פלוס בלינק. זה מביא אותך עד לפה, ומכאן אתה רואה שיש... שני רמות עצמות, חוסמות את הדלת לחדר שמידת מצביע לך עליו. רגע, אז רק בודק שנשארתי במרחק סביר מהם, תקח אותי עוד משבצת אחורה בבקשה. אחלה. הם חוסמים את הדרך, כלומר את המסדרון או את הדלת? הם עומדים בדלת. כן, זה יותר גני שפשוט הם עמדו פה, הם עומדים בדלת. דלת פתוחה, אני רואה אל מעבר להם. הם תופסים את המקום של הדלת, וכמו שאמרנו, גם הדלת פה, זו דלת גדולה, היא גם 20 פיט. יש לנו רק בעיה אחת, האם אנחנו יכולים להגיד שזרקתי את מידנייט, את הקפיצה הזאת?
לא. Because I can't blink with her on me. אה, כן, כזה, throw, catch. אני באמת מניעניב. זה למסור לעצמך, אני מסרתי לעצמי את מידה. אני רוצה לצאת מידה איתנה מספיק כדי לדחוף אותה לבג אוף הולדינג בכל מי. אני אומר את זה ככה, תוך כדי תעופה מידה היא תופכת לחתול. זה כזה, הוא רץ, רץ, פרו, ואז כזה מידה כזה, וזה הופך לחתול, ואז מתיישרת עם האג'יליטי של חתול. ופשוט ככה על, על, על הפנים של סל. אני קצת רוצה לדמיין את מידנייט כזה שהיא עפה באוויר כזה משנה צורות כזה עכבר, עכבר, חתול, נחש? לא, חופשי, חופשי יכולה רק חתול. זה הביליטי הטבעי שלה להפוך לחתול. כן. אוקיי, מידנייט פה. אוקיי. תעשה לי פינגי, הלכתי לאיבוד מכולכם. פינגיו! תוכל להיכנס לחור בבקשה? לבור בבקשה? בור סגור. שבע. היל. שבע היל. Thank you. I will going to do ready actions cast a spell אם אני רואה אותו שוב. אתה מעדכן את ההיט פוינטס בדחנות שלך בדינדי ביונד? אתה שואל את? אצל. אני מעדכן ב... כן, אני מעדכן ב-D&D Beyond וזה נשלח ל... אוקיי, אז התוסף הזה מוזר, לוקח לו המון להתעדכן. כן, מה מידת אחוז מזה? אני רואה 21, אני התחלתי. Ready action cast a spell when she see the ugly Dragon Face. כן. אני מעדכן ב-D&D Beyond. אוקיי, אני מסתכלת אחורה ומכוונת עליו, מה היא מכינה? זה שירה מצוינת. האמת שאין לי קומבט ספייס. אין לך אפילו קנטריפ נאמר? יואל. קאסטינג ביינד יבטל לי את הויטליטי ואני משתמש להחזיק את כולכם חיים. נכון, אתה לא יכול להכין לך שאם אתה רוצה לשמור על הויטליטי. אה, נכון. נכון, נכון, זה ריקוז. אתה יכול להכין זריקת דאגר אם אתה רוצה. פשוט כנס לבור. כן, כנס בקשה לבור. או סלינג, יש לך סלינג. לפתוח אותו ולהיכנס. זה אקשן. אני מפריע כאילו, קשה לך שאני בחוץ? אני לא יכול לעשות בלינקל מעבר אליהם. זה נכון. למרות ש... זהו, לפתוח את הבור, לפתוח את הבור זה אקשן, אבל מידנייט מיוחד בצורת חתול מספיק קטנה בשביל להיכנס לתוך התיק. היא פשוט באה, עושה כלום לתוך התיק, אתה רואה את הזנב רק מבטחת. אני אחזיר את מידנייט לבור רגע. אני רוצה לציין שמידיום קריצ'ר גם לא רוב מספיק קטנים, אתה מסתכל על הפתח שלו. אבל זה חתול, חתול זה לא מידיום. כשהוא חושב בחתול... חתול זה שמאל. היא כזה... אני אומר, גם אם היא חתול גדול ושמן, היא עדיין ככה גודל, אפשר לדחוף אותה... אני אומר, אפילו מידיום קריצ'ר מספיק גדול כדי להיכנס, בטח שהיא תיכנס. אוקיי, סבב. אברוס. כמה ברי עוד יש? שלוש. ערן, במשחק של אילם, אני מגלם את ריג'ינג מינק. ריג'ינג מינק קיבל אנלארג' ובונוס של 2AC, אוקיי? כן. ופשוט עמדתי כך שאני חוסם דלת, וכל מה שיכולתי לעשות וכל מה שהיה לי לעשות, זה in my action, איבדתי כבר את כל הקי פוינטס, in my action, dodge, תמשיכו לשחק, תגידו לי כשהקרב נגמר. טוב. אוקיי, הוא ינוע ככה, ככה, לכאן, וזה כל התנועה שלו, למרות שנורא נורא מהיר, מישהו פה משתמש בבוסט אוף ספיד. לואו פוק. ניזן דקה מסתכלת לראות אם נשאר מהבריז. ושניים. אפשר אחד? קחי. לוקחת עוד אחד, וזה תורה. כן, כן. למה משאפנו מבזבזים על הבריז? אוקיי, זה... ביטנט יש לה
למחר יהיה פחות, אבל כרגע... שיר. ערן, אתה יכול לקשר את הקי פוינט שלי ל-D&D Beyond? לא. זה יכול לקרות? אני לא יודע איך. זה לא אפשר כרגע, כמה שאני יודע. אחרי זה אפשר לשאול את זה. פיר עושה את זה, את נזלת, תגיד לי. איך סברה או מאמינה של לוף בוכה ככה על גבר שמת? אפשר לא לדבר על זה עכשיו? אין לנו מה כתוב יותר לעשות. כן, לא, אני יכולה למות ולה... לא, אני יכולה למות ולחזור עדיין לחיים, יש לי את הברכה של המלכה, אבל... רגע, אברוס אמר, אין לנו שיותר טוב לעשות? היא תופסת לך, היא תופסת ביד שלך. אנחנו פשוט נחשיב את זה כרגע תוך אליי, תופסת ביד שלך. אני מציע לך לשחרר. היא תופסת ביד שלך, ופורסת לך את האצבעות ומניחה אותם על הצוואר שלה, וכאתה מרגיש, her heart is going 150. אוקיי. שיר שואלת, את לא רגילה אז לקרבות כמו שאני מבין. קהילה. זה אולי קצת יותר ממה שנרגלה לה בדרך כלל. אה, ואני... אי אפשר לתפוס את זה. אנחנו מדבר... בלתי אפשרי. את יודעת, אמרו לי שהדראו, בניגוד לשדרקה שאין להם רגשות, יש להם רגשות מאוד מאוד מרושעות. אז חשבתי שאולי הייתי, את יודעת, טיפה יותר חזקה מהם. דבר ראשון, השטג נאט אול דראו. השטג נאט אול דראו. מה את יודעת על מה מתאים לנו? מה קיירו עושה? קיירו אוכל את הברי האחרון ואומר טוב, אנחנו נדבר על כל הביזיון שהלך כאן אחר כך. בואו קודם כל נגיע לאזור בטוח. היירו, אתה נמצא לך אחר הלך תחת הכל בסדר. היירו, אנחנו במישור אחר. כאן בטוח. בשיר בא את שם של התעלים את מלובי. אני אומר לך להרגיש יותר בטוח. כן, כי הוא לא ידע לבטל את זה קודם, אבל אני חושב שאם אתה יכול... זה ביטל לו את האקשן, אנחנו נוכל לברוח בזמן הזה. תורצל. כן, תעשה את זה במקום לאכול ברי שמחזיך לך האקשן. לא עובר לי לספול! תורצל. ואני רעב! אתם לא יכולים למות ולהישאר בחיים כמוני. טוב. תן להתקדם, בוא נספור כמה. תן להתקדם עד לכאן. אז כזה, רגע, זה 45 feet? ואז הוא יקפוץ, אתה יודע מה, הוא אפילו ייקח עוד צעד, אז 50 feet. יופי, קיבלתי אתה עוד... חוטף עוד סלאם עוד מזה? מה? אתה חוטף סלאם ממספר 1? בסה? ואתה חוטף עוד סלאם ממספר 1? כן, הוא פגע בי. You are grappled. I am not grappled. תוריד את הסימון הזה. You are grappled? תוריד את הסימון הזה. ערן, ערן, זה לא מתקפה מזדמנת? לא. לא. Hold action הוא עשה. אהה. אז 14 פירסינג, and you're no longer grappled. תודה שהורדת לי. אני עושה בלינק לכאן. לכאן. כאן. לכאן. נייס. סבבה. יש פינות. אני מוציא את מידנאית החוצה, שתשב לי על הכתף. ואני אומר לה, אוקיי, where now? ויש לי עוד 150 feet. זה מצחיק לי שאתה שואל, where now? יש כרגע רק מקום אחד, כיוון אחד להתקרב אליו, להתקדם אליו. שם! אוקיי. מידנאית מצביע עם היד, עם הפו, ועם הזנב כזה, דרך! אז לכאן, ואז לכאן, לא, מה? קיו. עוד 40. אז זה היה 90. ועכשיו לאן? בוא נעשה... כן, כן. בוא נעשה לכאן, שזה 20. ואז 120. אני כאן. עכשיו לאן? כן, בוא נחזור לזה, בוא נחזור על זה לטובת עידן. אתם נמצאים בחדר יחסית גדול, שיש בו קצת הריסות של מה שנראה כמו מטרות. יש פה
מה שנראה כמו ארבע גופות, יש לך ארבע גופות של גמדים עם כל הציוד שלהם הרוס ומשובש. על הקיר פה יש מראה מקובעת בתוך מסגרת אבן. יש פה גם מה שנראה כמו מדורה קבועה ושקי שינה. ורק אני אגיד שכבר ראיתם את המראות כמו אלו. מידנייט אומרת לו, תקרב למראה ותפתח את הפורטבול הול, צריך את הוונד של קיירו. הגעתי לפה. ויש לי עוד... רגע... יש לי עוד 10 פיט. אבל זה גם אקשן, נכון? אין לי אקשן, אבל זה אתה צריך לעשות. כן. אוקיי. זה את צריכה לעשות. רגע, אני אזוז לפה כדי שהפורטל לא ייפתח עליי. אוקיי, תור מידנייט. מידנייט בא, קופצת מהתיק, הופכת לעצמה, לוקחת ממנו את הפורטבול הול, זורקת על הרצפה וצריך, קיירו, וונד! האם אפשר בתור ריאקשן לזרוק את הוונד אליה? אתה לא צריך את הסטאפ שלו במקום את הוונד? אני יכול, לא, לא, צריך את הוונד הפיירבולס. לא, צריך סטאפ, לא וונד. צריך סטאפ, יש סיבה שהרב סטאפ של שיר, שהוונד של שיר לא פעל. אני חושב שאתם... אוקיי, מי משתמשת עם הסטאפ שלה, יש לה סטאפ. איזה סטאפ יש? הוא לא קסום. הוא ארקן בייס, אבל... רגע, אתם מדברים על רוד או וונד? תחליטו. וונד, לא וונד. סטאפ, סטאפ. לא זה ולא זה סטאפ? השתמשנו בוונד? לא, אנחנו השתמשנו בוונד. סטאפ של אברוס או בסטאפ של קיירו. לא נכון, אתם טועים ומתאים. אתם טועים ומתאים. שחר כבר, כמה פעמים? אוקיי, בפעם המיליון. מי שלא? לא, זה היה וונד של פיירבול שפתח את זה, אני זוכר את זה. נכון, אירן? מה שאני רק אגיד, אני רק אגיד שמידת פשוט שולפת את המשטח משי עם החגורה של צל, פורסת על הרצפה, הוא מידת ככה מצטלל לכיוון הבור, וככה נשכבת על הסף שלו, מושלת היד פנימה, אני מניח שהפכה ל-humanoid של זה, וצועקת לכיוון אברוס קיירו, וונד! אני פשוט זורק אליה את הוונד אוף פיירבולס ואומר, תראה שזה וונד אברוס, אני אמרתי לך את זה, אתה לא מקשיב. אם אתה צודק זה אומר שזה רק חפצים וניתנים ולא... זה מה, גם כי אני חושב שזה יותר הגיוני וגם מכנית וגם אני חושב שזה יותר מגניב, אתה צריך בתורך לזרוק את זה. אז אני לא יכול לעשות את זה בתור ריאקשן. השאלה אם מידנייט רוצה לשמש וטלתי שלה או משהו. בונוס אקשן, בונוס אקשן. שיר, תרפי את שיר. כמה שיר? חמש אז כן. ניהל שבע. עשר! נייס. שילשת את הכמות חיים שלך במכה אחת. תכלס, היינו צריכים לרפות את זה, לא הכי חשוב, כן, כי הוא יכול להבריך את כולם. אברוס? כן, אבל אברוס פה לא קט ולפתוח. למידנייט, קחי, תפתחי את השאר. איזה סטאפ? איזה סטאפ? סטאפ אוף דיפנס. אוקיי. אני מכוון את הסטאפ על המראה. רגע, אתה לוקח, פשוט זרק לך את הסטאפ אוף דיפנס. ומה שקורה אחר כך, זה בחורנו פה ינוע עד לכאן. זה היה ניצול מאוד לא טוב של האקשן שלכם. כן, אני יכול לצץ ולגעת בשער מטה ולדחוף את מידנייט ולסגור. נהיה, אני רוצה לבדוק משהו לגבי הדבר הזה. איפה הג'אמפ קלקולטור שלי? יש לי ג'אמפ? ואני חושב את זה כל הזמן ידני. חפש ג'אמפ קלקולטור. כן, הוא די חזק. And he's big. 21 feet horizontally with a start, with a running start. שזה בדיוק מסיים לאותה תנועה. הראשונה. כן. That makes sense to me. שמן מדי, הוא לא יכול לבוא לרוב בפורטל, נכון? זה ייקח לו זה. והוא זז לכאן. אה,
ניזנה ככה פשוט יושבת בפינה ושומרת על השקט. ברור. שומרת על זכות השתיקה. תנו ממנה לעשות משהו מועיל. רגע, אני רוצה אותו להזוז לכאן. אתה דואג לשמבלינג מאונדס עכשיו? כן. זה שנייה להזיז אותם. שיר. שיר, תגיד ל... שיר תצא, תצא מהבור רגע. שים אותי בבקשה. עכשיו אני רואה שיר עכשיו מה קורה. ובואו נראה כמה... שער די קרוב. יופי. זה לא זה. זה זה, כן. שיר. תסתכל על מידנייטס, לעלות עליי או ליפול לבור? מה? לעלות עליי או ליפול לבור? לקפץ על שיר או ליפול לבור? מה היא מחליטה? היא מטפסת על צנט. יופי, שיר סוגרת את הבור. היא ציפורניים כאילו. שיר סוגרת את הבור, תופסת את הצל וגוררת אותו יחד איתה לשדר את השער. אתה כזה כבד, למה אתה כזה כבד? יישב סטרנקט וככה זה קשה. השער עוד לא פתוח. הוא לא פתוח? לא. אף אחד לא פתח אותו. אף אחד לא פתח אותו. לא, מה? מה? לא יש... אוקיי, אז זה יפריע כן לגעת עם השרביט שלו בשער? לא, כרגע מידנייט לקחה אותו והשתמשת באקשן. לקחת השרביט ממידנייט ולגעת בשער. זה כבר ידרוש יותר מאשר פרי אקשן. היית יכולה לקחת את הוונד מקיירו כשעברת אותו, אבל אוקיי. אפשר לקחת את זה, אז תיקח את הוונד מקיירו. אם הייתי מבין שזה קח לי, תיקח מקיירו את הוונד. האם אתה מאשר לנו לעשות את זה? כן, כן, סבבה. אז זה אוקיי, אז תיקח מקיירו את הוונד, תיגע איתו בשער, ותכניס את הפנים ותנסה. וונד אוף פיירבולס? כן, וונד אוף פיירבולס. אוקיי. אני זוכר שזה מה שפתח. אז אני אשאיר את הבור פתוח עדיין. שיר ניגשת לשער, נוגעת באבן שפה שלו עם המטה. וואו, איזה וולט נרש, נחמד. אתה אמור להפסיק אחרי זה. והשער נפתח. יכול להיות שזה עובד פשוט על דברים שקשורים לארקיין. שנייה, אני רוצה לשלוף רונה. כי זאת עוררת היא אפילו בשניהם שבטים. בשניהם אתונות דורשים. רגע, נה. למה זה כל כך גדול? זה רונה מעניינת. אתם רואים טוב. את הדבר הזה על השער. לא יכול לראות. שנייה, אחד מאיתנו לא יכול לראות. שנייה. שנייה. סופי, סבבה. דבר כזה בערך. רגע. אוו, זה אחד מסוכן. כן. אברוס, אני שולח את מקום הצ'אט. זה נראה כמו בן אדם צוהל על הצד בקטע מוזר כזה. אוי, זה מחדש הקסמים. העיגול לא רלוונטי. שיר מסתכלת על צל ואומרת אני יכולה לשרוד אם אני מתה. רגע, לא, זה אחד אחר. זה אחד אחר. השאלה היא אם שיר יכולה לסגור את הבור ולגרום לדחוף את צל לתוך השאר. אני אדע בזה, התור שלי לפני, אל תדאג. יכולה כרגע לעבור או לחכות. אוקיי, אז שיר... אז שיר תפיל את השרביט של קיירו חזרה לבור ותקפוץ לאיפה שם. זה כזה יוצאת החוצה קלינג וככה קיירו רואה אותה, היא ככה משילת את השרביט, שיר יוצאת החוצה תפס אותו וכזה, ואז כמה שעות אחרי זה השרביט תסתפף חזרה פנימה. שיר קופצת קדימה, היא עושה טייגר ג'אמפ כמו שעושים בפרקור, היא קופצת כזה ככה עם הילדיים קדימה. אז שיר עובר... אני רוצה את השרביט באוויר. אז שיר עוברת ראשונה. כן. סבבה, מי עבר שני? עוד לא תוחם.
שם לגמר. קדימה, קדימה, קדימה. כל מי שבשק עם שיר עבר גם. צל, לא, לא, לא. צל ירים את השק והתעד. אוקיי. צל מקפל את הבור והולך. צל, גלגל קוף שתיים. רגע. גלגל טוב. התכוונתי לזה, קונטרול נסי, יופי, סבבה. סוגר את זה, don't save ו-X, תודה. 1D2. גלגל וויזדום סייב. You're very wise, my young penguin. באמת, סיכוי טוב להצליח בזה. כמובן. אני אשתמש באינספיריישן. אוקיי, יאללה. זה זמן טוב להשתמש באינספיריישן. יאללה, do it. אוקיי. 24. אתה מצליח? שיר רואה את צל יוצא מהפורטל אחרי, אפילו קופסת קדימה ונוחתת על רצפת שיש נקייה. מחליקה עליה קצת. ואז צל צועד דרך השער אחריה, את רואה שזה מין הילה סגולה קטנה סביבו, הוא ככה מחזיק את הראש כאילו הוא שיקור, ולרגע ככה אני צריך לשען על הקיר, אבל אז כזה, וההילה מתפגע והוא כזה, מתרענן שוב. את רוצה את הבור. שמישהו אחר יפתח את הבור, זה רגע, אבל מידנט דיין שם, לא, מידנט דיין שם עם צל. לא, מידנט הייתה איתי, כאילו, I'm dragging her behind me. כן. אז רק נגיד שאתה מסתכל אחורה בשנייה האחרונה ואתה רואה צל של דמות אדירה מתחילה להיכנס לחדר ונכנס ממנו. הדבר האחרון שהצל המפלצתי רואה זה את מי נהיה עושה לו. כן, תן לעצמי, צל ככה מחזיק אותה ככה על הכף יד שלו וכזה יושבת שם וכזה ונשבת שחוץ סביב השער ודקה לאחרי זה דיספסל אפקטס. אתם מגיעים לווטרדיפ, אני מניח. תפסים דרך קומה אחת. אז בוא נגיד שהצנה הבאה היא באחוזה שלנו. כן, אתם מגיעים, אתם מטפסים חזרה ליונינג פורטל. בוא נעשה את זה שוב. רגע, אתם מטפסים חזרה דרך היונינג פורטל כשכבר מתחיל שמש כבר ב... שלבי שקיעה ויש ארוחת ערב ביונינג פורט. תמשיכו לדבר, אני אוכל למלא ולרוקן. אוקיי, אבל מידנייט אני רוצה לשאול לפני. אוקיי, קודם כל חבר'ה, that could have been a pentakill. כן, it could have been a TPK. בכל מקרה, קודם כל בואו נזמין אוכל, אני גובע, אני מזמין שם ארוחת שחיתות, כאילו בשר, בלגן עם שתייה. אורי, שמתי על השטק, רגע, מה קרה? אוקיי, אנחנו עכשיו ב... יורינג פורטל. טקניקלי אתה לא גובע? אני אומר כדי שתזכירו גם לערן, אני מחבא את הבוצה וספיד הזה. כן, יואל, אתה רוצה לגלגל את ה-8-9 שנשארו למידנייט וריפוי על... עשה לו משהו? זה לא באמת משנה, הוא כאילו יכול לרפא את זה, אבל זה לא משנה, אנחנו הולכים לעשות לונג רסט עוד רגע. זה יכול לשנה. אוקיי, תקשיבו רגע, אני חושב שאנחנו צריכים רגע. רגע, רגע, בואו נשחרר את האורחת שלנו, השיחות בינינו זה שיחות בינינו, אתה מסכים? ועדיף לא לשחרר את האורחת. שהתדרעו בתוך היורנינג פורטל. לא, אנחנו שמים אותה במקום, בעיר, בפונדק, נותנים לחדר, ואז נשב למטה בפונדק, בירה נדבר. אוקיי, מוסכם. צל, אתה עשית הרבה בשבילנו, אבל אתה יכול לעשות את זה? להקפיץ אותה רגע ולחזור, זה לקח בדיוק שנייה. לא, נלך לפונדק שלנו, שחר. בוא נלך לפונדק שלנו, כן. בוא נלך לפונדק שלנו, כן. אוקיי. אתם לא רבים, טכניקלי. כן, אתה... אתה משתות ולהירגע. שחר, אכלת אוכל לשישה ימים עכשיו, אתה לא רעב. כן, האמת שאתה רעב.
טוב, כן, אבל לשתות כן. יש לו עוד אוכל ל-85 ימים, אתה בקטע. בוא. טוב, כל... אני חושב שזה יכול להיות סינוי לשבור למישהו את הנפק. אוקיי, תקשיבו רגע, בואו נעשה את זה רגע קצר, את העניינים היותר טכניים. צה לוקח אותה, שם אותה באיזשהו חדר, חוזר ואנחנו יושבים בפונדק שלנו, סבבה? איזה חדר? כשאנחנו מזכירים לה. ערן, החדר הכי זול ומאופש שאפשר. אמרת שלוקחים אותה לאחוזה שלכם. לא. כן, יש את... כן, יש את החדר... בוא ניתן לה את העליית גג, יאללה. לא! יש חדר מעולה עם סקרול. יש חדר אחד ליד חדר של אברוס שהיה מקלחת שאפשר לתת. כן. אני חייב לומר שערן בנה את הבוס הזה כדי להתמודד עם האינסוף צעדים של צל. He was surprised by the boots of speed, but if I didn't have them, that would have been challenging. לא, הוא לא בנוי ככה... הבסיס שלו כבר מכיל לזה, השדרוגים שלי לא קשורים לזה. השדרוגים שלו קשורים להתמודד עם השאר. טוב, אז אנחנו שמים אותה בחדר שהיה פעם מכך, אנחנו אומרים לה, טוב, תשני, תרגעי, מחר בבוקר נדבר על הכל ונתכנן תוכנית חדשה. אנחנו צריכים לדבר בינינו. דרך אגב, אני עושה אלארם בכניסה הראשית, למקרה שהיא תחליט. מה השעה ביום, ערן? אמרתי, שקיעה כבר, שעת הערב מוקדמת. אוקיי, אז אנחנו יושבים בפונדק שלנו, מזמינים שתייה אחרי יום ארוך, ואני, אגב, אני מתחיל שורט רסט ולעשות אטיומנט ל-Wand of Fireballs במקום ל-Wand of the Packkeeper פלוס אחד. אוקיי. אז, מה? Whatever. בכל מקרה, תקשיבו רגע, אנחנו צריכים רגע לדבר על מה שקרה כאן, כי כמעט כולנו עוד רגע מתנו. אני לא. איך אתם לא? את כולנו עוד רגע מתנו שם. כי אותי אפשר להרוג ואני עדיין נשאר בחיים. על מה? אני... אתה ראית את זה קורה, הייתי ליד סקול כזה קרה בפעם האחרונה. תזכיר לי על מה אתה מדבר. זה קרה בסקולפורט. בסקולפורט, לשיר יש יכולת שהורגים אותה, היא מצילה ויכולה להישאר לחזור לחיים. זה קרה בסקולפורט עם הגולגלות שהפציץ אותה באלף פיירבול. אוקיי, בכל מקרה גם לך יש את הגבול שלך שאת יכולה כמעט למות וזה מצב שאת יפח להימנע ממנו. ואת, אם היית חוזרת... אם אני מתה, אני חוזרת הביתה וממשיכה הלאה, זה בסדר. מעולה. בכל מקרה זה לא העניין, העניין הוא שאנחנו צריכים להימנע מזה, אתם מבינים את זה? עכשיו אנחנו התחלנו את הקרב ההוא כשהיינו במצב לא טוב, באופן עקרוני מה שהיינו צריכים לעשות, היינו צריכים לברוח על ההתחלה ולחכות שנהיה עם יותר משאבים כדי להילחם בו, כי הוא אויב מאוד חזק. אבל... אנחנו לא תמיד יכולים לצפות שנהיה בבסט גיים שלנו נגד כל דבר. אנחנו עכשיו עשינו מה שנקרא פעילות איסוף מידע. ואספנו עליו הרבה מידע חשוב, כמו העובדה שהוא לא באמת רואה דרך הפכה קסומה כמו שקידנו, הדראו סתמיות טיפים שלא השתמשו בה כמו שצריך. אוקיי, כן, אנחנו למדנו לא מעט. אגב, צל, תודה לך על ההגעה שלך ברגע האחרון. אני עדיין לא בטוח אם תכננת איזה מראש צפית בקרב ורצית ברגע האחרון להגיע. אתה רואה לך את צל מסתיר בצד לוח תוצאות? מה? אני לא, כלום. אני אומר להם, אנחנו נדבר על זה עוד שנייה. פאוזה שנייה, אני מוריד מהרשימות אצלי את ה-Wand of Fireball. אני זוכר שאמרתי שאני מעביר את זה אליכם, אבל אני לא ראיתי את זה מאצלי, אני מוריד את זה. אוקיי. מעולה. בפעם הבאה, מי שנמצא על הרצפה, שלא ישכח לחצות את עצמו שמן הזה, ושיר מראה לכם אוהב סליפרנס. זה כמו הלחה של קיירו. זה לוקח הרבה זמן להתכסות פה. אוקיי, תראו, בואו ננסה לדבר עכשיו טקטית מה אנחנו יכולים לעשות כדי לנצח אותו. נפיל עליו את כל התקרה. מה? נפיל עליו את כל התקרה. כן, בואו... מידנייט.
את יכולה להחזיר לחיים גם את הפסל של העכבית הענק שעל התקרה? אולי הדראום תוכל לשלוט בו? היא באמת בדקה את העכבית, והעכביש הזה הוא לא באמת עכביש, זה פסל? זה לא... זה פסל פסל? זה פסל פסל. לפי מה שהבנתי מאיראן, כן. תראו, אם אנחנו לא נציל את כל הפסלים לפני שהקרב יתחיל, הם יהפכו להיות חסרי תועלת בדיוק כמו שהדראו שהצלנו לא הייתה שווה את הקסם שהצלנו את כל הקרב. קיירו היא נפש חלשה ועדינה, והיא כנראה לא יודעת איך להתמודד בקרב. היא אמורה להיות לוחמת של הדראו ששלחו אותה במיוחד למטרה להרוג את השומר הראש לשעבר. היא לוחמת, היא אמורה ללחום. לא, קיירו, קיירו, לא כולם למדו כמונו מה זה אומר להיות בקרב ולהישאר תלולים ולפעול כמו שצריך ולא להישבר. מי להישבר? אברוס. היא נשברה. אברוס היא אמורה אבל להיות לוחמת, לא שלחו סתם מישהי לשם. כן שלחו. הדראו הם כאלה. ואני חושב ש... לילה של מידנייט. לילה של מידנייט. היא רגישה כמו... היא רגישה. ואני חושב שהכהנת גילתה את זה ושלחה אותה בכוונה למות. יצורים מרושעים. טוב, בכל מקרה... אותו, אנחנו קטענו קשה, אז נראה לך שהם יכולים להתמודד איתו? אבל הפסלים שהוא החזיר לחיים הם למעשה היו להם את אותם יכולות של הדראו בעצם, לא? או שהם פשוט היו כמו פסלים? לא, הם פסלים. לא, אף פעם לא ראית קוסם לוקח שולחן וגורם לו להרביץ למישהו בראש? אז פעם הבאה אולי נשווה פשוט את מספר הפסלים מול מספר הפסלים? אתה רוצה שאני אפיל את הקסם הזה על הפסלים? אני לא בטוח. אני חושב שזה רעיון טוב, אני צריך את הריכוז שלי בשביל לעשות. אולי ננסה לעשות לו מיקרוגל? השאלה היא כזאת, האם... חבר'ה, מיקרוגל זה מה שיעבוד עליו. כן. אני גם צריך להגיד לכם רגע... דיספל לא עובד מבפנים. דיספל לא עובד על הוול, הוא כן עובד על הקרינה. אתה יכול לעשות דיספל על דיספל שלו? מה שאני חשבתי, זה אם אנחנו קולעים אותו במרחב שהוא בערך... נקרא לזה גודל שמידנייט יכולה לעבור, הוא לא יכול לעשות סקוויזינג דרך זה. אז אנחנו נטס לתקוף ולחזור. אתה רוצה לתקוע אותו בקירות, לא בבועה. לא, כן בדיוק, אני רוצה לתקוע אותו בקירות ככה שהוא לא יוכל לזוז. בצורה שאנחנו יכולים להתקרב ולתקוף אותו, אבל הוא לא יכול, כאילו הוא יוכל לעשות קסמים, אבל הוא לא יכול לבטל את ה... כאילו המוביליטי שלו יהיה מאוד מאוד מוגבל. אני יכול להביא תגבורת. איזה תגבורת? כן, תגבורת. מידנייט דופק לך את החיוך הכי זדוני שמידנייט יכולה לעשות וזה כבר אומר משהו? הבנתי, אוקיי. אם אנחנו רוצים לשחק את המשחק הזה, אני יכול לקחת את הקסם שמחזיר את הפסלים. לקחת לו אותם. אולי עדיף שאתה תיקח את הפסלים לפני הפסלים, הפסלים שלו. בכל הזמן הזה אני צפיתי מהצד ואני רושם לכם פתקים פה לכל אחד שידע מה אני ראיתי שהם החולשות שלו במהלך הקרב ושתוכלו לעבוד על זה אבל בלי להביך אף אחד. אז אתה כן חיכית עד הרגע האחרון וכל אחד מכם מקבל פתק, תגידו לי אחד אחד כשאתם פותחים אותו, אני אגיד לכם מה רשם. פותח את דבר ראשון, על השולחן, לא פת נמיר רואה מילוב שם. פשוט על השולחן מסתכלים. אברוס מכניס את זה לתיק. ואז כזה, את רואים את אברוס עושה כזה, כדור צמר. נחבר. נחבט. כדר עיניים. למה כל פעם? לא, הקטע הכי מצחיק, אתה בא, שולף ככה, עושה ככה מפשפש עם היד בתוך התיק ואז אתה מוצא את הסטף של צל. איך הסטף של צל הגיע לפה? הסטף של צל? אין זה שלך. איך זה שלי?
זה הנשק הראשון שהסתובבתי איתו. רק משהו אחד, מידנייט פותחת ספר שהכינה חדש כי הספר הקודם נרס לה. רגע, אני רוצה להחליף מסכים בין הדבר הזה. מידנייט, אני מחזיר לך, את מגלה שחסרים כמה עמודים בספר, מזה עשיתי את הפתקים לכולם. גלגל וויזדום. וויזדום סייב? לא, לא, קריזמה, לא וויזדום. היא פאקינג בנישמי. גלגל קריזמה סייב. לקחת אותו כמה דקות לחשוב על מה שהוא עשה. דקה אחת מקסימום. אז כן, 16 לא מספיק. לא מספיק? כתוב ב-DC 14. אני צריך לבדוק את זה. כתוב ב-DC 14. כשצל לא כאן אני פותח את הפתק. לא, כתוב ב-DC 14. אני אסתכל גם ב-D&D Beyond, DC 14. You did well. Midnight, you kept your calm. You handled yourself perfectly. הוא עושה ככה. מה אתם מדברים? חיות, חיות יער, אלמנטלים, חיות שמות. אוקיי, אני חושב שאלמנטלים. אלמנטלים, אלמנטלים, אני רוצה אלמנטלים. כן, אלמנטלים, נשמע טוב. הם חמודים. או, הרבה מאוד כלבים. כלבים. אוקיי, חכו רגע. אני... תחזירי רגע את צל, יש משהו שאני צריך להגיד לכם. למרות שזה אולי יהיה קצת פחות לצל, אבל בכל מקרה. יש משהו שאני צריך להתוודות לפניכם. You're useless! למה אין לי עוד קסמים בשביל עוד מונסטר לדבר הזה? היי, כולנו יודעים שמידנייט... אתה מסתכל בתור מונסטר. She's a monster. That little monster. כולנו יודעים שמידנייט היא המפלצת האמיתית פה. כן, בכל מקרה... אחרי הכל, כל השאר הם טיפלינגים, הסימרים, אלפים וזה. אוקיי, בכל מקרה, הסיבה שמידנייט את קוראת לי יוסלס זה בגלל שכרגע הכוחות שלי הם לא הכי יציבים. אני סוג של במעבר מפטרון אחד לפטרון אחר. I'm between patrons. זה לא בתוכנית, אוקיי. כן, אז אני חושב שאולי כדאי שנחכה, אני מקווה שמחר כבר עניינים יסתדרו. I'm between patrons right now, so... לא יכול לעבוד, זה קשה, אבל טוב, יש לך את הקרונד אוף פיירבול, אז... קודם כל, עכשיו אני עושה אטוימנט לוול אוף פיירבול, לרונד אוף פיירבול, שזה דבר אחד. דבר שני, אני חושב שאם הם שרדו את הקרב הזה שם במבוך שלהם במשך מי יודע כמה זמן, הם יוכלו לחכות עוד יום או יומיים, כן? זה לא יהיה מה שיהרוג או ישבור אותם. הרים, זה הקטע. זה נכון. בסדר, הרעידת אדמה הזאת כולם אומרים שזה סוף העולם. בסוף, אתה יודע מה זה, אנשים תמיד מגזימים בדברים האלה. אמרתי לך, זה בסדר, הם יגיעו, מי שימות יגיע לשדופן ויעבירו אותו הלאה, זה לא בעיה. בדיוק, אמרו גם שסוף העולם מגיע ב-2017, ואז אמרו ב-2020, אל תמיד לדברים האלה. סתם. גוגל נפל לפני כמה ימים, אם זה לא סימן לסוף העולם, אני לא יודע מה עוד. רגע, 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 ענק, גוגל נפל מההר שלי? אוקיי, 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 חברים, חברים, תתפקסו, אני יודע שזה קשה. תשמעו, אני יודע שקשה לכם, אין לכם הרבה ספאם של ריכוז גבוה, אבל אני מבקש עוד כמה רגעים. בכל מקרה, אני מקווה שמחר זה כבר יסתדר. אם לא, יכול להיות שאני פשוט אהפוך אולי לאיזשהו דינוזאור אחר. שמעתי שיש איזה דינוזאור שיש לו זנב מאוד ארוך וצוואר מאוד ארוך. זה אולי יכול לעזור יותר בקרב הזה. אבל בכל מקרה, אני חושב שאולי אנחנו צריכים לחשוב על אסטרטגיה יותר טובה. אחרי שיש לנו כאן את צל, אגב, נראה לי שהבריד לא כל כך מחבבת אותו, היא נעלמה איך שהוא הופיע. אבל... אני חושדת שזה הבריד בעצמו, הוא משנה פרצופים כל פעם. תראה, תשים לב שהם אף פעם לא באותו זמן באותו מקום. הבריד בעצמה. יכול להיות. אתה אומר שהבריד היא סופרמן. או שהיא צ'יינג'לינג. סופר צל.
אדריל היא דופלגנגר וגם צט. צ'יינג'לינגים כבר. דופלגנגר, דופלגנגר, צ'יינג'לינג לא קיים בעולם הזה. מי אמר שהם לא קיימים? סייברון. צל, אל תזוז, לי זה לא אכפת. ומיניין מתחילה להטיל מונביל. אוקיי, אוקיי. אוקיי, מיניין תתפקסי. בכל מקרה, האם יש, אנחנו רוצים לדבר על אסטרטגיה יותר טובה לקרב הבא? עכשיו יש לנו... אני רואה שלושה אפשרויות. אפשרות ראשונה. אני קורא לה... The more the merrier. אוקיי? אני מחיה את הפסלים. מידנייט מביאה את החיות שלה. שיר מביאה את הכלבים שלה. אתה זורק פיירבולד. וזה הופיע בכל כך הרבה מקומות, אתה לא בטוח אם יש רק יותר מאחד ממנו. אתה מבין, אתה מבין. אתה מבין. אני יכולה לחזק את האידיה ולתת לו טבעת עם אלמנטיאלס, ואז יהיה עוד אלמנטיאלס. אתה יכול לתת לי טבעת? רגע, אני יכול לשים את שריון, לשים בטבעת את שריון הקרק שלי לפני, ואז אתה יוכל להשתמש בו? האמת שאני חושב שהרעיון של... מידנייט יותר טוב, כי פיירבול כשיש כל כך הרבה יצורים על בטוח יפגע גם בחברים שלנו, אבל מידנייט, הטבעת הזאת שמזמנת אלמנטל זה ריכוז? זה ספל סטורינג, הלחש הוא ריכוז. אבל אם אני, אז אם אני מטיל אותו אני צריך להתרכז בו. כן, הריכוז... אתה יכול לשים אלמנטים של אש ואז אתה יכול לזרוק פיירבול בלי הפסקה? לא, לפי הלחש, ערן צריך להחליט מה מתאים לשם להיות מזומן. וזה יכול להיות fire, earth, water. רגע, אתה מדבר על זמן ביסטס? זמן ספיריטס? כן. לא, לא. מה אתה כזה שיר על הפק? האם יש לך קסמים שמונעים מהיריב שלך לקחת ריאקשנס? כן, אני מרביצה להם מהר בראש בזה שאני אומרת להם מלא שטויות. לאברוס יש. זה מחליף במוח. לרוב זה עובד. לאברוס יש. גם לשיר יש. לשיר יש זה גם. שיר אומרת, אני עושה להם כיף לדבר שטויות. לי יש הולדמון. אני חושב על הדבר הבא. אני לא רואה משהו יותר טוב מ-Wall of Force ולנתק אותו מהסביבה שלו. רגע, זה האפשרות 2. רגע. המחשבה שלי זה, אם יש לנו איך לנטרל לו את הריאקשנס, אז אני יכול לבוא להרביץ לו ולהיעלם לו, ולא יהיה לו את הריאקשן כדי לתקוף אותי מלכתחילה. ריאקשן דורש ריאקשן. אפשר לבטל את הריאקשן. ריאקשן רק במגע, אני לא יכול להישאר לו... שיר אומרת, אני יכולה לדבר בשטויות. יש לך, אוקיי, יש לך כסף, איך קוראים לך? טאשה מיינד וויפס, טאשה מיינד וויפס. מיינד וויפס של הרמה 2 במקום הגרסה שלך, של האגוויד. היא גדולה יותר. אין לך סלואו, אברוס? אתה לא יכול לקנות את זה? זה לא איזה קסם שאתה יכול לקנות בשוק? פשוט תעתיק אותו. אם אני מחפש מגילה, אני יכול למצוא. אולי אם תמצא מגילה, אתה יכול להעתיק את הלחש לספר שלך. בכל הקסמים והתורות שהוא עשה, אתם ראיתם יכולות טלפורטציה? לא, אבל הוא... אין לו יכולות טלפורטציה, אבל הוא רץ מספיק. לא, אבל הוא הראה שהוא יכול... לקפוץ, להחטיף למישהו מכה עם הרגליים ולברוח בלי שנספיק לפגוע בו. אברוס, אם יהיה לך את הקסם סלואו, אני מאמין שזה יהיה מאוד מועיל בקרב, אז אם תוכל למצוא את הקסם ולהעתיק אותו לספר שלך. אוקיי. יש לו מולטי אטאק. בבא, אני יודע. איך קוראים לו? מוירל. קוראים לו מוירל? הוא אחד מהתלמידים של זה, והוא היה שומר הרושל. אתם שמים עליי הייסט ואת כל הקסמים של זה וזה וזה, ואז אפקטיבית כל הדברים שהוא הראה לנו זה יכולות של מנק, אז זה יהיה הוא נגד עצמו. אוקיי. יש לו גם קסמים. שיותכם. אז אני אספר אותך למהיר, אני זורק את כלבים עליו ואני מדברת לו שטויות שיהיה לו כאב ראש.
אוקיי, שנייה, אנחנו... אוקיי, רגע, בוא נחזור באסטרטגיה. אסטרטגיה ראשונה, the more the merrier. אסטרטגיה שנייה, אני יכול לקלוא אותו במין, אם נגיד אני מחשב את הקיר, אני יכול לתת נגיד משהו כמו 3-4 פיט, שאנחנו עדיין יכולים לעשות סקוויזינג ולהיכנס, אבל הוא לא יכול. הוא גדול מדי. כלומר, אנחנו יכולים להיכנס, להקות ולחזור. להקות אבל מאיפה? אנחנו נצטרך על הדבר הזה פלן בי. העניין הוא שכן. אנחנו נצטרך על הדבר הזה פלן בי, כי אם יש לו איך לעשות נגיד מיסטי סטפ, הוא יכול דרך הפתח לעשות מיסטי. הוא יכול לעשות מיסטי סטפ גם אם הוא היה סגור לחלוטין. זה לא קשור. אנחנו לא ראינו שיש לו את היכולת הזאת בינתיים. לא ראינו שיש לו שום יכולת טלפורטציה. אבל מה שכן הוא מאוד מהיר, אז אם אנחנו עומדים כאן, יכול להיות שהוא ינסה להגיע לנו פשוט מסביב. תראה, גם יש את העצמות שלו שצריך להתחשב בהם. אם אנחנו נמצאים בחדר או אם כולנו נמצאים באוויר, אז הם לא יכולים, העצמות האלה לא יכולות לגעת. אני חושבת שאנחנו צריכים לתת לעצמות משהו להתחזק איתם. אז אתה רוצה להחזיק את החבר שלך? ארס אלמנט, פול ארס אלמנטיאל, שיתחילו לנסות לבלוע את זה, תוך כדי שהוא שובר אותם לסכים. יול, דבר רגע עם מרן, דבר רגע עם מרן על הקסם שלך, כדי שיבין על מה דיברת קודם, כי יש נקודה שעדיין לא סגרתם. דבר על קונג'ר אנימלס. קונג'ר אלמנטל. קונג'ר אלמנטל, שנייה. היו a lot of קונג'רס. יס. כן, וכל פעם שמישהו מת, יש סאמן אלמנטל זה לא סאמן זה דרואיד, דרואיד יש לו ארסנל שלם של... אני יודע, אני אומר, פשוט יש לי את הדבר הזה גם, שזה גם מאוד שימושי אם אנחנו רוצים, לא יודע, להביא עוד אחד שיחזיק ויעמוד שם. אוקיי, אתה רוצה לזמן אלמנטלס במבוך? באיזה סייר? או חמש, שש לא כל כך יעין מול היצורים האלה. חמש. אבל חמש? כי אתה יודע שיצאו עוד אלמנטלס במודרנקיינג. כן. אבל בגדול חמש, משהו כזה, או אלמנטל לבל שש. נגיד את זה ככה, גם ספורן וגם ארס אלמנטל, שניהם מתאימים לאזור ושניהם יפה מאוד. אז חמש, כי זה דרגה חמש. כן. תן לי לדוח מהיש. This is my heavy... heavy heater מבחינת סמנים. אוקיי. טוב. אז זה התוכנית, okay. תוכנית ראשונה. תוכנית שנייה זה לנסות לנעול אותו ולראות מה אנחנו עושים זה. תוכנית שלישית. זה כולם לקפוץ עליו ובאמת לתקוף אותו במקום להביא לעשות את זה מלא זמן לבד תוך כדי שהוא פוגע בי. אבל זה רק אלמנט על אחד. לתקוף אותו באטרף, זה גם אפשרות. זה רק אלמנט על אחד, נכון? מה? כן, הוא, אחד. גלגל קוף 7 for no particular reason. גלגל קוף 7 for no particular reason. אם כולנו באמת נתקוף אותו חזק תור אחד, אתה רולינג טוקן. איך אתה יכול בכלל לגלגל טוקן? זה משהו מוזר אחר. בעיקרון אתה יכול, אוקיי, תכלס לא הייתם אומרים לראות את זה לחסי כפתור הנכון, אבל תוצאה שלא משנה, זה לא משנה, ואתם גם לא יודעים למה זה קשור, אז אני בסדר עם זה. אתה יכול לקחת טבלה ברול 20, כמו שאני עושה טבלה אקראית, או כמו שאני עושה, אז אני משתמש בשביל זה, בשביל shape changers, אתה יכול לסמן לטבלה גם תמונות, ואז אתה יכול לשנות דברים, אתה יכול לבחור את הצד, כך עושים את ה-multi-sided tokens, ואני משתמש בזה למשל בשביל ה-commoner, כי אז אני פשוט יכול לגלגל commoners, הקראים, למשל קומנר, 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 אתם לא רואים אותם בג'יימלר. אהה, איזה יופי. אז אני יכול למשל לזרוק הרבה, זהו, אני יכול לזרוק הרבה קומנרס, פעם אני רוצה להראות את זה מגניב, אבל יש לי פה קומנרס, אני אומר, אני רוצה שהם יראו קצת שונה אחד מהשני, אז טוב, זה לא מחובר לטוקן הנכון. הבנתי, ואז יש לך כמה תמונות של כל מיני, הבנתי את העיקרון, נחמד. כן, אז אני משתמש בזה גם, אז מה שאתה ראית זה countdown clock, שאם לא אתה רואי מעבר או נכין, אז אני משתמש בהם גם פה, יש כל מיני דברים. קול, מגניב.
אוקיי, אז רגע, שנייה, בואו... אבל יש לי רעיון ממש מעניין. מה? אומר, אבל עושה יש לי רעיון ממש מעניין. אוקיי. ארבע, שנייה, ארבע. אוקיי. הוא היה לארג' או יוג'? יוג', הוא היה שלוש על שלוש. השלוש על שלוש, הוא היה יוג'. מה שאני חושב... רגע, הוא יכול להתאחס רק במקומות שהם לארג', אני יכול לשים חמש פיט ואנחנו יכולים להיכנס ולצאת בקלות. כן. כל עוד אין לו לארג' רדיוס כדי להוציא את עצמו. שגם לא ראינו את זה בקרב הזה. כן. אוקיי. אבל אם הוא משתמש בזה זה קונצנטריישן לתור, אז רק אם הוא יאבד את הפסלים או משהו לא יעשה עם זה. אוקיי, השאלה האם זה שווה אולי לבזבז יום בשביל שתראה אם אתה מצליח להשיג את הקסם של סלו, כי אם יש לך סלו זה די חסל אותו במידה וזה עובד. אני חושב שהוא יציל מזה בקלות. האמת שכן, אני גם מרגיש את זה. יש איזושהי רמאות מצוינת באוויר של אינספיריישן. אני באמת זה, אני חושב שהוא באמת יציל מזה בקלות. ההולד מנסר שלך היה הרבה יותר שימושים, היינו יכולים. דיספל וקאונטר ספל. הם דורשים סייט? כן. דיספל וקאונטר ספל. כן. קאונטר ספל דורש ממך לכוון על המקום של האפקט. העניין הוא שאתה יכול, אם יש לך קסם... זה לא דורש סייט, לא. כן, דיספל לא דורש סייט, קאונטר דורש. דיספל לא דורש סייט? אתה צריך לבחור משהו בטווח, אתה לא צריך לראות את הדבר הזה. אז אתה צריך לראות. האם אתה יכול לעשות קאונטר ספל לדארקנס שפועל עליך? לא, האם אתה יכול לעשות דיספל לדארקנס שפועל עליך? לא. כן, אתה יכול לעשות גם... למה לא? לא, כי אתה צריך לראות את המטרה. אתה תמיד צריך לראות את המטרה, אלא אם כן נאמר אחרת. אבל לדיספל, לא לקאונטרספל. כן, גם לדיספל. דיספל, אבל... למרות שלא רשום. הנעלו אותו בתוך... זה, בתוך הכלוב שתיארנו קודם. תשימו עליו דארקנס. כן, אין לו יותר קאונטרספל. אין לו יותר דיספלים. אין בומברד הם. אני רגע... לא, אתה הרגע הפשת לדיספל לשם את ה... אתה תיקח לנו לתקועה בזה שפאפ מרדש דיספל צריך לראות. צריך תמיד לראות. קיימו נושא דארקנס? ומה, אני מוכן לקבל את זה שאם אתה מחזיק את החפץ או משהו, או נוגע בבן אדם שעליו האפקט, אז אתה יכול להטיל על זה דרך זה דיספל. אבל... אני רוצה להתראות. זהו. שמען שדארקנס אתה יכול לבטל על ידי דיספל. כי אתה פותח עיניים וזה מה שאתה רואה. דארקנס, אז אתה יכול לעשות לו דיספל. לא, כי אתה לא רואה את ה... רגע, דארקנס אפשר להפעיל... דארקנס אפשר להפעיל... האם דארקנס אפשר להפעיל על נקודה במרחב? דארקנס אתה מפעיל על נקודה במרחב. זה מה שזה אומר, אתה בוחר אובייקט, כן. אתה בוחר אדם או חפץ. תקרא את הקאפה. יש לך סיילנט גם, נכון? אבל, ערן, אני כן מאמין שאתה טועה עם ההבחנה הזאת. זה נקודה במרחב, ערן. אבל אני עדיין חושב שזה לא נכון להגיד אפשר לכלוא אותו בבועה ובסיילנס ובדארקנס. אני מנסה להגיד עזוב את הדארקנס. אין צורך סיילנס. תנו לאנשים לסיים לדבר בבקשה. תודה. אני רק רוצה להגיד שלדעתי זה לא נכון להגיד שלעשות דיספל מג'יק זה רק הדברים שאתה יכול לראות, כי אז אתה צריך ברמה עקרונית כדי נגיד לעשות דיספל לקסמים שאתה לא באמת רואה יותר מדי, אבל הם כן נמצאים, אתה צריך לעשות דיטקט מג'יק רק בשביל לראות את הקסם ולעשות לו דיספל. לא, לכל קסם פעיל יש איזשהו אפקט. אם אתה, את ההקס, הקס רואים, את ה-Wall of Force, את ה-Wall of Force לא רואים, אבל זה קטע מיוחד. Wall of Light, רואים. Invisibility? Invisibility אתה לא רואה, ולכן אתה לא יכול לדיספל. אתה לא יכול להטיל דיספל על Invisibility? לא כשאתה לא, לא כשאתה לא רואה אותו, לא. אני חושב שבקסם... אלון תקבל את זה, ערן הרגע הפך אותנו לשפוכים לגמרי, אנחנו נפוק לו את הכל. רגע, רגע. אני חושב שיש לי פתרון בשבילנו. קח את זה. זה הולך ככה. אנחנו קולעים אותו ב-Wall of Force עם נקודת גישה עבורנו, אוקיי? אנחנו מטילים עליו סיילנס. אנחנו שמים את מידנייט סנטינל, נו, איך קוראים לזה? טרנספורמד?
רגע, לפני זה, שיר תטיל לידו כדי שהוא... כדי שגם אם הוא יוכל לזוז, הוא לא יוכל לברוח משם. את הדארקנס שלה אנחנו לא צריכים, אבל סיילנס מטפל בהכל, הוא לא יכול לעשות כסף, אולי אין כסף שאתה לא צריך, כאילו, אין כמעט כסף שאתה לא צריך לדבר. מה שכן, צריך שיהיו שני סיילנסרים. לא, אבל מה שאפשר לעשות, אם שמים אותו באזור של סיילנס, ובוא נגיד ששיר או אני נטיל דארקנס והוא גם לא יכול לעשות לזה דיספל, כי מסתבר שהוא לא יכול לעשות לזה דיספל למשהו שהוא לא רואה, אז הוא תקוע במקום שהוא לא יכול לראות כלום, הוא לא יכול לדבר, ושיר תשים נגד איזשהו סיקנן רדיאנס או משהו שמשפיע כל הזמן ומחסל אותו לאט אבל בטוח. אוקיי, כתוב פה, יש פה יותר מדי, כתוב פה שאתה צריך להיות מודע לאפקט. זאת אומרת, ג'רי מקרופורד אומר. כן. יש לי שאלה, הוא הייתי צריך... אתה לא בכך מודע, אתה מודע לאינביזביליטי, אתה לא... זהו, שאם אתה אומר את זה על אינביזביליטי, אז אני אגיד את זה אותו דבר כמו שאתה תגיד לי אם אתה רוצה לתקוף מישהו עם אינביזביליטי. אם אתה יודע איפה הוא נמצא פחות או יותר, תתקוף אותו, יש לך סיכוי לפגוע. אם אתה יורה לכיוון שבו הוא בכלל לא נמצא, אתה תחתיא לא משנה מה. ערן, את הרולינג של מייק מרס, אתה גם לוקח? בערב המוגבל, למה? מה אומר? Invisibility does not equal hidden. Can target if invisible, but not hidden, but not if invisible creature is hidden. זה בעייתי, כי invisible אומר שבלתי נראה. אבל זהו, invisible משאיר אותך... מחסה אותך לחלוטין בתחום הוויזואלי. זה לא אומר שאתה עכשיו בלתי נתפס, אתה יכול להשאיר סימנים, אתה יכול לעשות קולות, עדיין אפשר לתפוס אותך. אבל אם אתה invisible, they can't see you. זהו. אז כלומר, אם מישהו בלתי נראה והוא לא עשה הייד, אני יודע איפה הוא נמצא, אז אני רואה את האפקט לא, שאין לא, משהו. לא בהכרח. אם אני יכול לעשות מספר, הוא לא. אם מישהו invisible, אז יש לך עדיין סיכוי לתפוס אותו, כמובן שהוא invisible יהיה קשה, מאוד קשה לכוון עליו, אבל הוא לא חסים לחלוטין לזיהוי. אתה עדיין יכול לנסות להקשיב, הוא יקבל על זה, אני אתן לו על זה יתרון, כי הוא invisible, אבל עדיין. אז כל עוד הוא לא עשה הייט, אני יודע בעיקרון איפה הוא נמצא, אם הוא הולך לידי, אם הוא עשה הייט, מה שאני כנראה אתן לו יתרון על זה, אז כנראה שיהיה כתוב שאני מצאותו. עכשיו אנחנו מדברים על הקשר בלי הייד. לא, אוקיי, שנייה, אז אני אבהיר. רגע, כן, שזה מגיעים, אני אבהיר. שאם מישהו אינביזיבל, אז אני כנראה אתן לו יתרון להתחבא, או לחיסרון לתפוס אותו, או אולי אפילו שניהם, אבל עדיין קיים סיכוי שהמצבים יתנגשו, ותדע פחות או איפה הוא נמצא. הוא עדיין ויזיבול, עדיין בזמן של התקפה עליו, אבל תדע איפה הוא נמצא. אפשר להגיד משהו? כן. אוקיי. אבל הוא הצביע לפניך. אין לנו הרבה זמן למשחק, אז אולי דיון על חוקים נעשה אחר כך? אוקיי, עידן. תודה רבה. אוקיי, שחר. אני חושב שאנחנו עושים לונג... סתם. אני חושב שאנחנו עושים לונג רסט. ואני חושב שאנחנו מתארגנים ללצאת שוב. אנחנו אומרים לניזלה, אנחנו מאמינים שאת מאמינה של לייסטרה? אנחנו גם צריכים לדבר איתה. אני תוהה איך סקול מתעלל בניזנה. רגע, לפני הלונג רסט עשיתי שורט רסט ועשיתי אטונד. ערן מאשר? כן, הבעיה. אתם יכולים גם לכוון לונג רסט, אני אקדם את הקאונטון קלוקס, ואני בכל מקרה רציתי לסיים בטווח הקרוב בכל מקרה. קיבלתי 4 מתוך ה-7. נכון. סגור, אז דיון חוקים אם נכפל לכם נעשה אחר כך, כרגע אנחנו מקבלים את הפסיקה. כן, כן, סבבה. אין לי בעיה עם זה. רגע, רגע. אתה תשנה למי נמצא קרב כשאנחנו הורגים אותו בטווח. רגע, יואל, רצית להגיד משהו לגבי המספר שהגיעולת? לא, לא, רק שתשים לב. כן, כן, אז בגלל זה אני אוהב להיות מוכן מראש, אז בסדר, אני אומר שאני רוצה קונג'ר אלמנטל, ביקשתי לך לגלגל, יש לי כבר את התשובה לזה. אוקיי. אוקיי, מעולה. אז יום חדש. רגע, אנחנו רוצים לדבר עם הבחורה, להבין קצת עליה. רגע, התחלנו עכשיו יום חדש, נכון? כן, תן לי רגע לקדם את הקאונטדאון קלוקס. אוקיי, קודם כל אני מנסה לזמן את הפמיליאר שלי.
רגע, לפני זה, איך החדר של קיירו נראה, יואל? האם הקנקו שלך החזיר את המצב, או שהוא רוצה מלחמה? אני מנסה להבין. בהתחשב שאתה די יוסלס כרגע מול פריס לבל 9, לא הייתי מתחיל מלחמה, אבל... רגע, כן. יש אל שמגבה אותו? גם לי עוד מעט תהיה. יש לך מזל שהוא לא בדרגה 10, אחרת אתה קורא לדיוויין אינטרוונשן. ממש. רגע, שנייה, תן לי שנייה אחת. 70 בריז. 70? 70 בריז, נשאר לי עליך שמי, של... זה 70 בריז? יא, אני חוזר. מסקרול? מה זאת אומרת? אה? מה זאת אומרת מסקרול? סקרול צבא לקיירו את החדר בוורוד. נכון. אוקיי? אז קיירו רוצה לראות אם סקרול שינה את הצבע שהוא... כן, אבל מה הקשר לבריז? לא, אני צריך... אני ספלקאסטר עם הרבה... אני לא וורלוק שיש לו שתיים, אני צריך לכוון לסדר נחשים, ושחר רוצה תשובות אחרות. אני צריך לספור כמה נחשים יקרו לי, להפוך אותם לבריז. קיצר, הוא קודם כל אומר שהוא קודם כל צריך לעשות את זה, ואז להחזיר לי תשובה. קודם כל מסמך. שני דברים בו זמנית. אפשר לחשוב שהוא לא וורלוק, שאין לו קסמים מוכנים מראש וכאלה, והכל חוזר בצ'יק צ'אק. אני צריך לשבת קצת על הנחשים שלי. ספונטניאס קאסטרס? Prepared casters. Two spell slots. שחר, תעשה משהו אחר. טוב, בסדר. אז כרגע פשוט אפשר להגיד שאנחנו מעבירים את היום. אוקיי, אתם מעבירים את היום. אוקיי, בוקר עכשיו. כן, אנחנו לא מדברים איתה? נדבר איתה בבוקר. זה לא משנה, בוא ניתן לה לישון, היא עייפה, היא משוגעת וגם ככה חסרה תועלת. אני חושב שאולי באמצע הלילה היא יורדת למטה ותופסת כנראה את אברוס בטיול קריאה הלילי שלו או משהו. כן, אני רואה את אברוס כזה יושב מעל כמה ספרים ונר כזה. אתה רואה כאילו כזה חצי קורא כזה, הוא לא קורא... כן, גם אתה ממש אוהב לקרוא, יש גבול לכמה מסוגל. והיא שואלת... לא, הוא כאילו לא באמת קורא, הוא פשוט חושב. הספר פתוח סתם כזה. נכון. כנראה צריך... אנחנו חוזרים מחר למטה? אני לא שומע אותך. אני מאמין שמחר אנחנו נחזור למטה, כן. אני אמורה לישון. יש חדר. שמנו אותך בחדר. הציפור הזאת שלכם לא אהבה את זה. בחדר שהיה מקלחת ליד אברוס. באמבטיה אתם רוצים שאני אשן? לא, זה חדר, לא, זה חדר שעברה מורה ל... והייתה מקלחת שעברה מורה לחדר. החדר מקלחת הוא אוקיופייד על ידי חתול. כאילו אפשר להגיעים את החתול, להזיז אותו. אם את רוצה את יכולה לשאול פיתה וזהו, יש מספיק מקום. אני ישנתי כבר, כאילו את הארבע שעות שלי, יכולה להיות אצלי, קיצור. אוקיי, וככה מגששת לחדר שלך, פותח אותו, מסתכלת עליך חזרה, אוקיי, אני נכנסת פנימה. אוקיי, מה אתם עושים בבוקר? אוקיי, קודם כל, אני מנסה לזמן את הפמיליאר שלי. גלגל קוף מאה. לא, לא, לא גם היום. כמה זמן לוקח להם לזזל, ערן, מה זה הדבר הזה? אני אוכל. They're going to wrench your contract from an archfiend. כן. ערן? הוא לא מגיע. ערן, האם זה... אבל זה מתחת ל-50. נכון. האם זה אפשרי למצוא... האם זה... רגע, כן, אילן. האם זה אפשרי למצוא מישהו שנשלם כסף שיחפש למהלך הלילה חפץ קסום? לא. די, מה חפץ קסומים שלך? יש אחד שאני נוסע לחפש כל הזמן ואני אף פעם לא מצליח. כשאני פס את דברים שמישהו עקר, פתאום אני מגלגל 100. כשאני מחפש את מגלגל 15. לא, מהלך הלילה החנויות סגורות. בסדר, אבל אני עדיין מעדיף לשלם למישהו שיחפש פעם נוספת כי... אם איזשהו נתעכב, החפץ הזה מאוד יהיה יעיל בקרב.
אוקיי, אני יוצא בבוקר, אני מחפש עכבר ואני מנסה להטיל עליו אלג'ריץ' בלס. אתה יכול לנסות לראות על מידנייט, הרבה יותר יעיל. כן, לא, אני מעדיף שלא לראות קרן שיכולה להשמיד את הנשמה שלך. מידנייט עושה ככה, והופכת למשהו גדול. לא, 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 אל תהפכי למשהו גדול, אל תהפכי, תשמרי את היכולות שלך. רגע, איפה היא עושה את זה? חצי שעה לנוח. כן, איפה היא עושה את זה? היא יוצאת לרחוב כזה, אומרת, בוא ננסה וכזה. פוף, ברונטוסאור. אני חושב שכל המטיילים והקונים בבוקר של בטרולסקל אלי, זה מתחיל לברוח בכל הכיוונים. אז אני כזה, אל תדאגו חברים, אני אציל אתכם. רק שישכחו לשים מטבעות כאן על הרצפה, ואני רואה אלדריץ' בלאסט. האלדריץ' בלאסט יוצא, ואם מה שקיירו בדרך כלל יורה היה מין קרן אדומה עם הילה שחורה, היא עכשיו יותר בהירה ויותר נוטה לכיוון הלבן. אוקיי, קול. אז רגע, בוא אני אראה את זה, סתם בשביל הצחוקים. הברונטו נעמד על שתי רגליים, עושה כאלה... רגע, הוא קודם כל אף 20 פיט אחורה. אוי ובוי. אני שאלה על הנזקים האלה. גלגל דקסטרטי סייב לברונטוזרוס. בוא נראה כמה מבנים הוא שובר בדרך. כן. איירו, אתה חזר לך הקסם? אתה שימושי עוד פעם? אני לא יודע. שם צועקת לכם מהחלון, אני מנסה לישון פה. דקסטרטי. אוקיי, מינוס אחד. This is going to be fun. אני צועק, ברונטוזרוס נופל. אוי לא. תמיד אותו ווליום, אתם עושים לי רעש. פור. שש. גלגל קוף חמש. למה? קוף שש, לא קוף חמש. קוף חמש. קוף חמש. אני רציתי לתאר את זה. אני צריך גם להיזכר מה נמצא בפינה הזאת של טרולסקל אלי. מה נמצא בפינה הזו של טרולסקל אלי? שנייה, משום מה אני לא רואה את המספר. תגיד לי כמה יצא? הוא לא גלגל טוב. הוא לא עשה סלש. סלש, לא קו מפריד. לא מקף. לא קו מחבר. ארבע. ארבע. אבל אני רוצה לתאר שנייה, הברונטון נעמד על שתיים, כי הם יכולים, ואז עושה כאלה, נפגעים. ונופל אחורה וקורס על שני בניינים שנמצאים ליד הכניסה הדרומית של הסמטה, שובר חלק מהפרנט פסאד שלהם. למזלך החטאת את החנות של המוכר המגילות. רגע, בוא נלך לדבר עם המוכר המגילות. כן, תראה אם יש לו סלואו. חתול רחוב. שני אנשים יוצאים משני הבניינים וכזה מסתכלים להבין למה שברת להם את הבית ומי עשה את זה. אני מתחבא בצללים, אני לומד את המצב. אני מתחבא חתול רחוב, רץ משם, גילה מזנב למעלה, נאטי, נאטי. ממש. שיופנו צועקת מהחלון, תפסיקו לעשות רעש, אני מנסה לשאול. לא לפחות שעתיים לפני שיוצאים חברים. בשעתיים האלה צל הולך לתת דארק ויז'ן לכל מי שאין לו והולך לנו עכשיו. למי אין דארק ויז'ן? אתה גם רוצה את זה למקרה ואתה הופך לברונטוזאור שלך. פיין. זה לא תקף שאתה הופך לברונטוזאור, עושים פולימורף. אני אקח לך הרבה קי פוינטס. אוקיי, אז אני לא אקח את זה. למה? לא עולה לך איזה שתי קי פוינטס? לא, אתה יכול, אתה יכול. אבל זה לא עובר לך בתור ברונטוזאורוס. אוקיי, מה זה? לא, וואי, שייפ. רגע, זה... לא, הלחש עדיין לא רלוונטי גם כשהוא עושה וויילד שייפ? רגע, אני רוצה... זהו, אני רוצה למחות על זה, כי אם אתה מטיל עליי הייסט נגיד, ואז אני הופך לברונטוזאורוס, אז מן הסתם אני ברונטוזאורוס עם הייסט, זה לא שההייסט נעלם. תן לי רגע לראות את ההגדרות של זה. זה קסום על הייצור, זה לא... העניין הוא שגם ההייסט וגם הרייד נשאר על הברברית.
צריך להחליט חוק ולהמשיך איתו. יש לי שאלה משעשעת. אתה משקיע את האנרגיה בלהטיל את הקסמים, הגיוני שתקבל את זה. אני צריך לחשוב על זה. Fire Giant Strength. תיאורטית את ה-humongous fungus המטורף הזה ש... בוס, אני יכול להרים אותו. מה זה? אז... humongous fungus. הוא רוצה להרים את הבוס ולסובב אותו כמו כדורסל. להרים אותו, ואז לרוץ במעלה הקיר. תיאורטיקלי אני יכול לעשות את זה. אוקיי, זהו. מצאתי תשובה לזה ואני לגמרי מסכים עם זה. אוקיי, דיון חוקים פשוט. הסטטיסטיקות מוחלפות על ידי הפולימורף. אתה נותן למישהו דארק ויז'ן, הוא מקבל דארק ויז'ן, אבל אם אתה עושה פולימורף, זה מוחלף. הייסט, שילד אוף פיית, כל הדברים האלה לא קשורים כי הם אפקט על בבריקוז. אוקיי, אבל דארק ויז'ן זה אפקט קסום שאתה נותן למישהו. שנותן לך לסטטיסטיקות זמנית דארק ויז'ן, אבל ברגע שאתה עושה פולימורף, הכל משתנה. זהו. אוקיי. אתה רוצה ללכת לחפש מגילות? לא, תחפש לו, כן, תחפש לו. ערן, זה בפולימורף. כן. בוויילד שייפ. בוויילד שייפ זה אחרת. טוב, אז קיימור, איזה מזל שאתה יכול להטיל לייט ופשוט להפיל מצבע על הרצפה לפני עם לייט עליו לפני שאתה משתנה? למשל. בהנחה שזה יעבוד, אפילו קנטריפים אני עדיין לא בטוח שהם... אתה אפילו, אם אתה עושה את זה על משהו מספיק גדול, אתה אפילו בתור... ברונטוזאור יכול למשוך את זה עם הפה ולהרים למעלה כדי שיהיה לך אור ליד הראש? או שפשוט אפשר להטיל את זה על קיר. לא, יואל, במקרה הזה ווילד שייפ לא שונה. בכל מקרה אם אתה רוצה יש לי לפה. כן. במקרה הזה ווילד שייפ לא שונה. לא, זה מאוד בעייתי, זה בעצם מנטרל את כל החיות. 90% מהם אין להם דארק ויז'ן ואנחנו במבוך תת קרקעי. לא, מה שהוא אומר, יואל, זה כאילו שאתה צריך להפוך לחיה ואז צריך להטיל את זה עליך. היחיד שיש לו להטיל זה צל ואני, אם צל לא פה, אני לא יכול להטיל על עצמי. דצי. אני יכול להטיל, אני יכול. זה עושה את הדמות מאוד תלותית. אני לא אספוקים ברגע, אפשר. אוקיי, אז בואו נחליט על זה אחר כך, או שזה חוק שחשוב להחליט על זה? לא, זה חשוב כי... כדי להבין. חבר'ה, אני מציע שנקנה פדסטל of dark vision למידנייט. זה לא משנה, בשנייה שאני הופך לוואלשיפ, אני בולע כל חפץ קסום. כן. לא, אתה בולע חפץ לבחירתך, אתה בוחר מה אתה בולע. זה תלוי, האם היצור יכול להשתמש בחפץ או לא? באישור ה-DM. האם גובלס יפעלו על יצור שיש לו עיניים? אתה רואה ברונטוזאורוס עם כאלה נייט ויז'ן גאגלס כזה ככה? למה לא? בגלל זה אמרתי פדסטל אוף דארק ויז'ן. לא רואה בעיה בזה. בצורך העניין אינסיגניה אוף קלוס אמור לעבוד אותו דבר. אינסיגניה אוף קלוס הוא שרשרת, הוא מתאים את עצמו. אז בוא ניקח ורסיית שרשרת של דארק ויז'ן. יש די הרבה חיות עם דארק ויז'ן. אבל אנחנו מדברים על... כן, אבל הן לא לוחמניות כמו שאנחנו צריכים. אנחנו גם מדברים על דברים אחרים, למשל הייסט וכל התוספים והבאפים שאתה יכול לתת לדמות. אני מסתכל על זה אחרת, כי העניין הקריטי פה הוא שדארק ויז'ן הוא סטטיסטיקה שמשתנה, וכשאתה עושה פולימורף או ווילד שייפ, הסטטיסטיקות שלך מוחלפות. זה עדיין אפקט של לחש. לא, הייסט וכל אלה עובדים. זה בסדר שם. כן, haste of dim. זה עדיין spell effect. כי זה אפקט מתמשך, הוא לא משנה לך הסטטיסטיקות. הוא לא משנה לך את הדמות, הוא אפקט פעיל. אוקיי. אוקיי, אז אני יכול מקסימום אני אטיל על כל צורה מסוימת של מידנייט. מקסימום, אפשר להביא לפידים, נדליק לפידים ונתמודד עם זה, אין מה לעשות. רוב הזמן את לא תיחה, וזה יחזיק לכל היום, אז כאילו... תיאורטית אנחנו יכולים לפזר לפידים על הרצפה, ואז בפיירבולז הם ידלקו מעצמם. לא יודע, אני רק רוצה להגיד... זה רעיון מעניין. דארק ויז'ן יש לו דוריישן נגיד של 8 שעות, אז זה לא הגיוני שעצם זה שאתה מחליף צורה, זה מקצר את הדוריישן של הלחש. זה לא מקצר, זה פשוט, אתה כרגע לא, אתה הופך ליצור שאין לו דארק ויז'ן, אז אין לך דארק ויז'ן. כשאתה חוזר ליצור שכן יש לו דארק ויז'ן, יש לך דארק ויז'ן. אבל אם הגיעו עליך את הלחש,
ליצור שאין לו דארק ויז'ן, ואתה הופך ליצור שאין לו דארק ויז'ן, what's the point? חבר'ה, הקהל שלנו עבר להסתכל על משחקים אחרים. אוי, לא. טוב, לא, אז בואו נלחם במשהו. האם אתם רוצים לעשות עוד משהו מעניין לפני שאתם יורדים למטה? יאללה, תבדוק. לדבר איתה לגבי האם היא באמת שייכת לעזות. רגע, רצית גם לבדוק מגילות. בואו נעשה את זה. אליק נלפידים וראשנס. אוקיי, דו את. אני צריך גלום. סלואו. כן, אני אחפש מגילה של סלואו ומגילה של גלום. מגילה של גלום אין לו. אני יכול לכתוב אבל. ולגבי המגילה של של סלואו נראה לי פשוט תגלגל לי את הבילד צ'ק שלך, נראה לי מדד נחמד. שיר, גם תרצה מגיעה של סלו, ואלון, אל תשכח, הוויסדום סייב פריעה, הוא סייב הגדול שלו. יאללה. רגע, רגע, חכה, תשתמש באינספיריישן. האינט היה גבוה, קריזמה גבוה, לא וויסדום גבוה. לא וויסדום, בגלל זה סלו יפעל הרבה כאלה. אלון, תשרוף אינספיריישן. אין לי. אני מביא לך את האינספיריישן המיותר שלי. לא. יש לך אינספיריישן. לא. יש לי אינספיריישן? לא. לא, אי אפשר להעביר. אני מבזבז את האינספיריישן שלי. טוב. גם שהיא רוצה לקנות סקרול אוף סלואו. זה די בדיוק מה שהיית צריך. הוא מוכן למכור לך סקרול אוף סלואו. רייט, אמרתי שיש לזה מחירים אחרים. שנייה, מאשר מה שכתוב פה בהרפתקה. הייתה לנו את השטויות האלה של ההתמקחות. לא, הוא פשוט מוכר לך את זה. אתה רוצה את זה? הוא ימכר לך את זה. בואו נראה, ספל סקרול, דרגה 4, כן, 2000 זהב. לא 3? לא. יש לו רק אחד? אחרת זה ב-4. מה? הוא מוכר לו את הגרסה של רמה 4 של סלו? רגע, סלו זה דרגה 3? כן. אוקיי, סליחה. אז 250. מה אני צריך לעשות בשביל לכתוב להם גלום? אתה צריך למצוא, אתה צריך לדעת את הלחש. אני יודע את הלחש. אז אתה צריך לדעת ארקנה. אני יודע ארקנה. אז אתה יכול לכתוב את המגילה הזאת. שיר גם רוצה מגילה של סלו. גלגלת הבילטי צ'ק שלך במינוס אחד. את הבילטי צ'ק במינוס אחד? כן. את הספל קאסטינג הבילטי. שיר. אברוס, כמה זמן ייקח לך להעתיק את הלחש הזה לספר? אני לא כזה מומחה ב... 6 שעות. שווה את זה. כמה אתם... אני לא יכול להפעיל את זה היום. למה? מה אני צריך לגלגל מישהו? כי לא הכנת את זה. רגע, אין לו עוד מגילה של סלום, הייתה רק אחת. אני אוכל להכין אחת כזאת. כן, ברגע שהוא סיים, אני אוכל להכין אחת. אוקיי, אז רגע. שנייה, אברוס, אתה יכול בינתיים להעתיק את הסלואו לספר שלך ואז להטיל עליו את הסלואו מהמגילה ברמה עקרונית. לא, המגילה נשרפת. יואל, אתה רוצה לדעת כמה זמן ייקח לך להכין כקנטריק? אני מתחשב. אוקיי, אז... זה עלה לך 25 זהב ו... ככה אני חושב 4 שעות לעשות את זה, כי זה הלחש הכי נמוך שאתה יכול להשיג. אני אקח 5, כי מידנייט יש לה very short spend of concentration, היא תקום הרבה בהם. אם היא לוקחת את השעות, אנחנו כבר מבזבזים את היום. כן, כן, ככה, לא, נלך לשם מאוחר, פשוט. או שנבזבז את היום, והיום הבא נחכה, נראה עצמם שלא יתחיל יותר. אני בעד. לא אכפת לי ללכת מאוחר, אני פשוט, כאילו, לי לא יהיה את הסלו, אם אתם באמת רוצים את הסלו, כמו שאני לא יכול להתרכז בוול, אז חצי כוח. בגלל זה אמרתי להעדיף שאני אטיל את זה, כי זה יותר טוב מלשים הייס לדעתי. כי אני יכול לגרום לו להציל בחיסרון. תוריד 5.1 GP מהקבוצה. אני מוריד. הבעיה היא שאם... את תטיל את זה מהמגילה, לא יהיה לו את המגילה של סלוב, הוא לא יכול... זה במקום גרנייד, אי אפשר לעשות סמוק גרנייד במקום הדארקנס? מה? יש לנו כמה.
בגוג. או גרנאי במקום הדארקנס. סיילנס, לא דארקנס. אי אפשר לבטל. סיילנס. כן, אבל אז הוא גם לא יראה. אבל דארקנס זה עדיף. אבל אתה יודע שבי... אבל אנחנו גם לא נראה אותו. זהו, אם דארקנס... כן, אבל אם אנחנו תוקעים אותו במיקרוגל לא אכפת לנו. שמעו, אבל אם אנחנו מפעילים דארקנס שלוש כאן עדיין יכולים לתקוף אותו באדוונטג' שזה נהיה מאוד נחמד. אוקיי. שלום? כן, אני, שיר. וצל, שיש לו עדיין לא, רק אם אני מש... לא, צל לא יכול ואני יכול רק אם אני משתמשת בזה בעצמי. כן, רגע, צל, יש לך את הדאגר, אבל לא? אין. למה? מה עשית איתו? למה? הוא עליי, אני לא אטונד אליו, אני לא אטונד אליו כדי שאני אוכל לעשות really fast movement. רגע, אין משהו אחר שאתה יכול לוותר עליו? בשביל הדאגר, הדאגר הוא די טוב. יש לי את ה-Belt of Giant Strength, Boots of Speed ו-Bracers of Defense. שמע, Bracers of Defense זה מוסיף שניים ל-IC שזה נחמד, אבל זה נראה לי הדאגר שווה יותר, לא? בקרב הזה? די הוכיח את עצמו. קרב הזה זה מאוד די. Bracers? אוקיי, fair enough. טוב, בסדר, יאללה, אז תעתיק את זה. תת לי שש שעות, אני כאילו קונה את זה, אתם רוצים לתת לי שש שעות להעתיק את הספר? קיבלת. אוקיי, אז אתם רוצים שאני אתעין בנחשים שלי, אוכל להעתיק בלי הפסקה, לא משנה אם הוא עושה דיספל או לא את הנחשים שלי? יחד. מידנייט תעשה מגילה של גלום, לא הבנתי למה אתם צריכים גלום, אבל תעשה מגילה של גלום. זה עולה לך 25 זהב וחומרים, שאתה יכול להשיג בקלות מעל אתר. כן. אני מוריד לו גם מהבור, אז 25 זהב. למה אנחנו צריכים אבל את הגלום כשהיא מגיעה אחרי 5 שעות עם המגילה? שיר עדיין תרצה לשלם למישהו שילך לחפש לי. ילך לחפש? אוקיי, איבדתי את כולם. ייי! מידנייט ניגשת אליך עם הסטאף שלה, שולפת מטאטה, מבריגה אותו ומביאה... אוקיי, אחרי שאני יכול לשמוע אתכם שוב, מה שיר רוצה? שיר רוצה לחפש מישהו שהיא כבר תעשה את תחילת היום ולשלם לו, חפש לי שלוש קמרות, שלוש פריפה אוטוף פרוף אגן פויזן ומטאטה מעוקף אחד. אוקיי, מה קודם? מה זה? היא משלמת לארבעה אנשים. כן. אוקיי, דבר שתוריד את העלות שלהם. אני אוריד את... זה 7,500 על הקמאות, והמטאטה, בוא נזכר מה הררטי שלו. רגע, הפריפ of proof against poison. זה 2,500 לחיפוש לכל אחד. רגע, הפריפ of proof against poison? כן. ומה עוד? Broom of flying. Broom of flying. אני בודק, זה אומר 7,500 ועוד uncommon, עוד 300 לחפש, זה 7,800. אוקיי, גלגל, בוא נתחיל עם ברום פליינג, גלגל קוף מהביטרון. ברום אוף פליינג. אצליה. שנייה, ברום אוף פליינג. רגע, איפה אתה? Broom flying and common C. זה אלף זהב ירד על זה. אוקיי. אפשר לבקש, אני רוצה להעתיק את המגילה ואפשר לבקש מספרי גיידנס? לא, אתה לא יכול, כי זה פעולה שלא לקחת יותר זמן. אין יותר זמן. אוקיי. בוא נקווה שזה יעבור. רגע, אפשר לתקוף גן פויזן, זה... רר בי? כן, 61. 63. אתה מצליח? כן, אתה מצליח להעתיק את המגילה? קצת, הריפור מצא, השני מצא, שלישי איבד. כן. אוקיי, אז שתי די 20, בואו נראה מה אם יוצא הנחה.
אני אתן שזה בזה, inspiration, לראשון, בין השני. זה למה שתי די 20. כן. הראשון רגיל, השני בהנחה. 12 plus 1, השני בהנחה של 15%? נחמד. אז עכשיו בוא נחשב רק. זה יוצא 1100 ועוד... תוריד עוד 150 גולד? אני אוריד עוד 150 גולד, פקריט עוד 0.81. כן, כמובן, סלש R אז 0 ועוד זה כמה שילמנו עכשיו על פני על אני מוריד את הכסף כשהבן אדם השלישי חוזר empty handed ואומר לך שהבן אדם אמר שהיו קצת בעוד ממלאי בזמן האחרון טוב, נו, טוב, תודה רבה אם היא ממלאה לו פתק, זה מהבנק לך, וזה לך, זה לך, זה לך ואם פשוט תחזור ל... מטטה? כן היא תעוף על מטטה אחד, היא מטטה שני על הכתף ותשים על עצמה כמה אחד ושני... תגיד, פאברוס, סקיירות, תפתרו מה היא אומרת? תפתרו, היא לוקחת, לא מצאו שלישי אוקיי, אני אקח חול, אם כן מישהו אחר ממש רוצה תראה, כאילו... כאילו, אתה הוא אומץ במכה אחת, אתה לא זה גם נכון שתביא את העברות אוקיי, מה שאני... אפשר להחליש את ראשי הבליסה, בבקשה הוא מסכמן שהוא רוצה לצאת אנחנו רוצים לדבר עם האלפית בזמן אתה יכול רגע לשלוח את השם של הדבר הזה עוד פעם? פריפת אוף פיו פרופה גנס פויזל אני אשלח לך את זה שוב טוב, אני אמת שאני הייתי עושה עוד משהו בזמן הזה אבל אני פשוט יודע שאיתן כבר בית להילחם באיזה משהו אז אני אבטר על זה אנחנו בכל מקרה די סיימנו להם, אני רק רוצה לדעת מה אתם עוד עושים כן, אני לא אמרתי שאתה רוצה לסיים להם כשעלינו למעלה אוקיי, אז... אני רוצה לדעת מה אתם עוד עושים כשאתם יורדים למטה כן מדברים בגרב אז מה שאני עושה אני אומר להם, טוב, אז אמרנו שעוד 6 שעות ניפגש באחוזה, סבבה אני יוצא מהאחוזה, קודם כל הופך לג'יינט איגל ממריא לבלק סטף ובודק מה קורה עם הארבולת איפה אתה נוחת? איפה אתה, לאן אתה מכוון? אני מכוון מול המטה של הבלק סטף מה זאת אומרת? רגע, מה? יש לבלק סטף את האחוזה שלה או את הארון או מה שזה לא יהיה? כן שם מול המגדל, בכניסה אוקיי, אז בחצר בחצר, כן בסדר נכון שם ג'יינט איגל והופך לטיפלינג זה משהו שקורה שם כל הזמן, אף אחד לא נראה לא, זה לא קורה כל הזמן לא כולם קוסמים לחשים רמה זה הבלק סטף, אתה יודע, הדברים המשוגעים קורים שם הייתי בטוח שהם התרגלו לזה עד עכשיו אני חושבת שחלק מהם בורחים, חלק מהם מסתכלים בהשתאות חלק עושים מין כזה מיינור, במקום לקחת סלפיז, עושים מין מיינור אימג' כזה כדי להחזיק את הזיכרון או משהו כן, כן, לא צריך לסגרו את הכפיים ואז אתה חוזר עצמך ונכנס פנימה ואתה פוגש שם את מאמפר והוא אומר לך ושואל אותך מה אתה רוצה? הבנתי שיש שתי תלמידות שהגישו לכאן בקשה בעזרתי ואני הייתי מעוניין לבדוק מה מצבן כן, אלימות מהבולת שלחנו אותם לעשות רענות כניסה אני חושב שהם בונות תוכנית לימודים כרגע מדברות עם היועצים שלנו איפה הם נמצאות כרגע?
אני לא יודע להגיד לך. הן לא נמצאות בשטח כאן של הלימודים, אתה לא יודע איפה הן מתגוררות בינתיים, סיפקת להן מגורים שום דבר, אתה לא יודע כאן. הם כנראה מצאו דירה איפשהו פה באזור, אבל לא עוקב בדיוק אחרי כל, כל תלמיד לאן הולך. ברור, אבל השאלה היא, אם אמרת שהן ברעיונות, אז האם אתה יכול להדכן אותי מה המצב של זה, או מתי... אני יודע, אני אגיד להם ששאלת? תגיד להם פשוט שקפצתי, שקיירו סולפייר קפץ לבדוק מה שלומן, ושירישו חופשי לשלוח מסר לאחוזת גרייסקול, להודיע מה מצבן ואם הם צריכות עזרה. אוקיי. בסדר גמור, שיהיה לך המשך יום טוב, ואני הולך משם ממלמל חסרי טואלט, חסרי טואלט בכל מקום. ואני חוזר לג'יינט איגל, ואני ממריא לכניסה למקדש של הואר. כשאתה הופך לג'יינט איגל בחצר וממריא למעלה, אתה שומע מישהו מאחור, צעק לך, שואף! אני פשוט עושה לו... אין איזה כיסא מזקן סנילי שאומר פליי יו פולס. לא. מעולה, אז... רגע, שנייה. אני לא יכול לעשות את זה עוד פעם, כי פה אני מורך שעה... אלא אם כן אתה שעה מחכה. כן, אלא אם כן אני שעה... לא, אתה לא יכול בכלל. לא, זה ליום שלם. האם יש לי פליי במקרה? חזר לי כל הזה למות, למטה. האם שכחת שאתה יכול... יש לי מטטה פשוט. כן, אבל שזה נכון, אני פשוט לוקח את המטטה וממרים שם בדרך חזרה. כן, טוב נו, איגל היה יותר מהיר. בכל מקרה אני עם המטטה... אוי, לא! רגע, אבל אנחנו... את היכולת הזאת ואנחנו נכנסים היום. לא, למה אנחנו נכנסים היום? אנחנו לא נכנסים היום. אמרנו שאנחנו נכנסים היום בערב מאוחר. לא, בסוף אמרנו שלא. כן, אמרנו שכן. לא, אבל השינינו את דעתנו. כן, כן, אני די בטוח שינינו את דעתנו. אתה רוצה לשנות את העניין של איגל ומבקש מהרן? אוקיי, אני מבקש מהרן, אבל זו החלטה שלך לגמרי וזה יהיה fair enough מה שתגיד. אפשר להגיד שבאתי עם המטטה ולא... ולא שבזבזתי את היכול ששכחתי שזה לא קסם אלא היכול שאפשר אפילו פעם ביום. בסדר. יש! אוקיי, אז אני עם המטטה אף... וחוזר בחזרה, ואף לכניסה של המקדש של הואר. אין מקדש של הור בבוט הדיף. למחתרת הסודית. לא אמרת שיש אזור עם מלא מקדשים קטנים קטנים? לא, לא. יש בבוט הדיף כמה גדולים לאלים הגדולים, ויש כמה כאלה מקדשים שהם כלליים. לכל מי ש... אבל מה שאני הייתי בו זה סוג של מעין מקדש מחתרתי כזה, לא? סוג של מרתף. אוקיי, אז אני אוף למרתף של אוהר. אתה ניגש לשם, אתה יורד מדרגות נגד האשליה, ואתה בא לדפוק על הדלת. אתה בא לדפוק על הדלת, ואין תשובה. אוקיי, אז אני עושה עוד פעם דופק כזה, טוק, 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 טוק. אתה מחכה עוד איזה דקה, ואין תשובה. אוקיי. יש לו דלת חריץ כזה של שאפשר להציץ דרכו, נכון? כן, הוא סגור מבפנים. הוא מוברח מבפנים. נשאר שהם לא בבית. אני חושב שמחרת את הנשמה שלך בטעות ל... ממש. מחרת את זה לשד אחר ולא ידעת. הייתי צריך לקרוא את האותיות הקטנות. אוקיי, אני... אין כלום, אין שלט. אנחנו כרגע סגורים לרגל שיפוצים. איזה שלט? יש אשליה שמסתירה את המדרגות האלו. טוב, בסדר, אני מניח שהם פותחים רק בשעות המפוקפקות של הלילה. בסדר, אז אני פשוט ממריא משם הלאה וחוזר לאחוזה. אז אתם יורדים למטה בערב? כן. כמה שעות עברו מאז שהתעוררנו בערב ערן? אתם שלחת מישהו לחפש חפצים קסומים ונו, מצאו מגילות והלכו לעשות דברים, זה... כן, כמו שחלתי, זה ערב מוקדם. שיום פשוט התבטלה לה בנחה. כמה שעות עברו? עברו כמה שעות, עכשיו ערב מוקדם. שמונה? יותר קרוב לשש. שש, תודה. זה טוב מאוד, נעמה, אני שואל.
אוקיי. אז אתם יורדים חזרה למטה, דרך הבור, דרך השער, אתם שוב מקשים עליו עם איזשהו מטה, הוא נפתח. איזה סמל? אנחנו נכנס לזה בסיבוב הבא, אבל כשאתם עוברים דרך השער, אתם רואים פשוט קיר של עצמות חוסם את החדר שאתם רגילים שהוא די פתוח, ושם אנחנו נעצור. סליחה, אמבוש. אוקיי, האם מישהו קידם מטרה אישית? אני חושב ש... דווקא לא. הוא לא מתוק עושה משהו אקטיבי. אז אני לא חושב את זה קרה. קול ניו מג'יק אייטם לא... מה? זה לא נחשב מה שאתם קונים. פרסונל טרייט דיל בונד אוף פלור? נופ. תכנס אני לא חושב שמגיע למישהו אינספיריישן על מה שקרה היום. background description of feature. נתתי כבר לקיירו על השימוש בפעולה מעניינת. לצערו הרב. למדת משהו מעניין? מה יבוא מהתשאול של הדראו? עכשיו זה גם פעם הבאה. ו... אני אתן ליואל אינספיריישן על ה-turn a failed role into an interesting and meaningful moment אם הברונטוזאורוס קורס לבניינים. שמונה! יואל תפסיק את שמונה! יום יבוא במידנייט תחזיק איזה לחש ריכוז אכזרי ורן תוקף אותה אינספיריישן, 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 אינספיריישן. אני ממש מקווה, כי יואל סתם שומר אינספיריישן. יואל, עשה טובה. הוא עושה את זה בכוונה. להטיל עליו הוויקנד. עציץ, לא צריך עצמנה. יש לי אינספיריישן על קונצנטריישן אוטומטי. אני לא באמת צריך את האינספיריישן. נכון, יש לו יתרון אוטומטי. אוקיי, אבל אתה לא מבין שזה מעצבן שאתה שומר את האינספיריישן, תתחיל לבזבז אותם. זה נגד הלחשים שלי, הלחשים שלי טובים. פיין, אני kill midnight. אוקיי. אבל האינספיריישן של יואל, לא של מידנייט. כן. כן, אבל אם אין מידנייט, יואל לא יכול לשחק. טוב, that was fun. זה כמו שאמרתי. אתה מודע לזה שלהרוג את מידנייט זה אחד המטלות הקשות ביותר שיש, נכון? שטר. אתה דורף את מידנייט. Eldritch concentration. I don't care. More 12. Bye. שחר, כמו שאמרתי למישהו ששאל, how do I kill my players? בפורום אמרתי לו, ראלס, רוצחים סחרים וזה, לא, לא, לא. להרוג את הדמויות ולא את השחקנים. זה מאוד פשוט. אתה נותן להם חבל, וכשמושכים אותם נותן להם עוד חבל, וכשמושכים אותם נותן להם עוד קצת חבל, וזה ששלב הם יתלו את עצמם. זה מה שיואל תמיד אומר. זה מה שאני עושה. אני עקבי, אני עושה את זה כל הזמן, ואיכשהו הם לא לומדים, הם פשוט עושים את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. טוב, אנחנו בזאת נסיים, תודה רבה, להתראות, לילה טוב, פעם הבאה הורגים את מוירל? כן, מה? אני רוצה לשאול שאלה, בבקשה. כן. האם אפשר לתשאל את הדארקל דראווית הזאת לגבי The Skull King? אנחנו נעשה זה במפגש הבא. אז זה עליך, אברוס. תזכרו. אוקיי, לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.